שלום לכם. אוקיי, טוב. אז בוקר טוב לכולם, לכל המצטרפים. אז אנחנו פותחים היום יום עיון שבנושא, בעצם אנחנו חושפים את סל הטכנולוגיות החדש של מיטל. התקנו אותו לקראת שנת תשפ"ה, ככה רגע לפני תחילת שנת הלימודים. רצינו להראות לכם את החידושים. ובנוסף לזה אני אעבור ככה לתוכנית, שתוכנית תיפתח, כמו שאמרתי, בהצגת הסל. לאחר מכן היה לנו חשוב גם לתת כמה דוגמאות ליישום של כל מיני כלים שנמצאים בסל, כי אחד הדברים זה בעצם הסל מאוד מגוון, רחב, אבל צריך גם להבין איך אפשר לעשות שימושים שונים בכלים בדרכים שונות. אז יש לנו שתי דוגמאות ממוסדות של מציגים איך הם לקחו כלים מהסל ועשו שימושים אצלם בהתאמות לצרכים שלהם. ובחלק השלישי אנחנו נציג שתי טכנולוגיות שככה חשבנו שהן רלוונטיות כרגע לתחילת שנת הלימודים, שנותנות מענה לצרכים שעולים כרגע, ונציגי החברות יציגו את הפתרונות שלהם החדשים, שזה חברת סאמיט, שיש תמלול וכל הקשור לשילוב תמלול ודרכי הוראה, וחידושים בזום. אז הנציגים של זום ככה ייתנו לנו גם סקירה של חידושים והפיצ'רים שיש. ולאחר מכן נשאר לסיכום קצר ולדיון, ונשמח לשמוע את כל הנציגים, המוסדות, צרכים, בקשות וכן הלאה. נעשה איזשהו סיכום ודיון לקראת שנת הלימודים. אלי יציג, עובר אליך, יכול לשתף, רגע. תחיל את ההצגה ואז אני אמשיך עם הסל. כן, אז טוב, בוקר טוב לכולם, תודה ענת. אנחנו מקיימים את המפגש הזה, אנחנו צמצמנו אותו רק לחברי מיטל, בעצם רק למוסדות שהם בעצם מוסדות אקדמיים, ולא פתחנו את זה לקבוצות רחבות שבדרך כלל הימי עיון שלנו והמפגשים עוברים אליהם, כדי באמת לדייק את זה עבור הצרכים של המוסדות. הנקודת זמן הזו היא חשובה לנו כי אתם נערכים לקראת שנת הלימודים תשפ"ה, חלקכם בונים תקציבים, חלקכם חושבים ובוחנים איך לשלב את הטכנולוגיות בצורה נכונה וטובה יותר בסל הטכנולוגיות. אתם מכירים את הסל משנים קודמות, הסל הזה מתפתח לאורך כל השנים, אבל חשבנו שזה נקודת זמן טובה ונכונה לחשוף אותו לכם, ובעצם לתת לכם איזושהי ראייה רחבה יותר של מהם האפשרויות וכיצד אפשר להשתמש בכלים. כמובן שאני לא נכנס לפרטים, אני רואה שרובם כבר מכירים את מיטל ואת הפעילות, אבל אני חושב שהנושא הזה של איגום משאבים בין מוסדים בנושא רכש ידע ופיתוח טכנולוגיות הוראה ליצירת ערך מוסף למוסדות הוא מאוד מאוד מרכזי וחשוב. הוא גם בא לידי ביטוי בכל הקונספט הזה של סל הטכנולוגיות, מהצרכים וההתייחסות הפדגוגית ועד הנושאים המנהלתיים, רכש וכולי. אז אנחנו ככה נעבור על הדברים ועל המרכיבים של הסל, ובחלק השני, כפי שנאמר, אנחנו נראה כמה דוגמאות, וזה דוגמאות ממש בודדות מסל מאוד מאוד גדול ורחב. אתם מוזמנים כמובן לבקש דוגמאות נוספות, לחשוב איתנו על מה נכון ומה כדאי לשלב בסל בתקופה הקרובה. כמו שאמרתי, הסל הוא לא מתחדש, הוא ongoing, הוא כל הזמן קיים ופעיל, ואנחנו רואים הרבה יותר שימוש בו, ואנחנו חושבים שככל שניצור פה את הקונסורציום המשותף הזה שלנו, של רכישות ושימוש בסל והעברת מידע בינינו וכלים שעובדים וכלים שפחות עובדים, יהיה לזה ערך מאוד מאוד משמעותי למוסדות, וגם יבוא לידי ביטוי בעלויות מצד אחד, ובצורת שימוש ובדגמי הוראה ובצרכים הפדגוגיים מצד שני. אז זה הרעיון של המפגש היום, ובאמת לחשוף את זה בפניכם ולחשוב ביחד מהם הכיוונים העתידיים ומה הדברים הנוספים שהייתם רוצים שנטפל בהם. שוב, הפעילות של מיטל כרגע, אנחנו, כפי שציינתי, לא ניכנס אליה, אבל אנחנו בגדול היום נערכים גם
להרחיב את תחום ההכשרות והימי עיון והמפגשים. טכנולוגיות הלמידה שהסל הוא מרכיב מאוד מרכזי ממנה, ואנחנו מוסיפים, נותנים דגש השנה גם למאגר הידע. לכל טכנולוגיה בסל, אנחנו נראה את זה בהמשך, יש איזושהי סקירה טכנולוגית שאנחנו מבצעים, איזשהו case study מוצלח שאנחנו מחברים לה, ואיזשהו ידע שיכול לעזור לכם למוסדות במהלך תהליך הבחירה. אז גם המאגר ידע הזה, אנחנו מפתחים אותו מאוד, יש לו לא מעט תכנים כבר קיימים שם, אנחנו גם נציג את זה. החברים במיטל כמובן, ואני עובר כאן לעוד נקודה שאני חושב שהיא חלק מרכיב מרכזי ממנה, זה סל הטכנולוגיות, אבל הייתי רוצה שננסה לפרק את זה באיזושהי התייחסות ראשונית שלנו, ובהמשך אנחנו נעביר לכם מסמכים מסודרים. כאן כרגע נמצאים פה חברים, מוסדות שחברים במיטל, ואני חושב שהפעילויות המרכזיות שלנו זה, כפי שציינו, זה האיגום משאבים בין המוסדים לשיפור תהליכי ההוראה, מרכז ידע בין מוסדי להכשרה והדרכה של הצוותים הטכנו-פדגוגיים וסגלי ההוראה. מדברים פה על ימי עיון, כנסים והדרכות בהיקפים מאוד מאוד גדולים ורחבים, אנחנו עושים את זה אחת למספר פעמים בחודש, ואני חושב שכדאי כמובן להיחשף אליהם ולהצטרף אליהם. קרן המחקר שלנו שאנחנו רוצים לעודד אותה כחלק ממרכז הידע, אנחנו הפעלנו אותה בשנים קודמות, אנחנו נפעיל אותה בשנים הקרובות שוב בחודשים הקרובים, והיא גם תוכל לעזור ולסייע בכל התהליך של הטמעה של טכנולוגיות ושילוב טכנולוגיות בהוראה ולמידה. וסל הטכנולוגיות שהוא עולם שלם, אנחנו היום נוגעים בסל עצמו, אבל הוא מתייחס, הוא חלק מכל נושא הטכנולוגיות, ואנחנו נסתכל, נראה איזה שקף שניים בנושא הזה בהמשך. אני חושב שהנקודה שאנחנו כאן מנסים ליצור זה גיבוש של הסכמי קונסורציום מוזלים עבור המוסדות. זה אחד, לאתר את הטכנולוגיות, לאתר אותם גם בעזרתנו, בעזרת הצוותים המקצועיים שלנו, גם בעזרתכם. כל אינפוט שלכם נבחן על ידינו ובאמת נבדק אם כדאי לשלב אותו בסל. וחשיפה למוסדות מפעם לפעם, אנחנו עושים את הימים האלו, את הימי טכנולוגיות חדשות, ובעצם מנסים לחשוף. אנחנו גם מקדמים כרגע איזשהו פרויקט ויוזמה סביב סטארט-אפים, אבל אני חושב שזה דורש מפגש אחר, העלינו את זה בוועדת ההיגוי לפני שבוע שבועיים, אני חושב שזה יכול להיות חלק מהפעילות שלנו בהמשך, שיחשוף אותנו לחדשנות טכנולוגית, יחשוף אותנו לפעילות בנושא של טכנולוגיות למידה, ובכלל לראות איזה כלים בחברות האדטק יכולים להיות הכלים הבאים שישולבו באקדמיה, בהוראה ולמידה. סקירות טכנולוגיות, אנחנו נעבור על זה אחר כך, זה נושא שמתפתח מאוד, ענת פה בעזרת הצוות והיועצים שלנו, וגם המוסדות עצמם, מעשירה את התחום הזה של סקירות טכנולוגיות, ובעצם כמעט לכל טכנולוגיה שנמצאת בסל יש איזושהי סקירה שאנחנו מלווים אותה, היא סקירה מטכנולוגית ועד שימוש פדגוגי, אז כדאי מאוד מאוד להיחשף לזה ולראות איזה כלים ומה היכולות של הכלים האלה. קצת פירוט על מה אנחנו רוצים להציע לחברי מיטל, חלק מזה כבר מיושם בשנים עברו ומתפתח בשנה האחרונה, חלק אנחנו חשבנו על זה במהלך הקיץ, אנחנו רוצים בעצם להציע את זה במהלך השנה הקרובה, כבר מהתקופה הקרובה. אנחנו מדברים על סדנאות עבור המוסד, אנחנו עושים המון סדנאות ברמה הבין מוסדית, אנחנו עושים את זה בתחומים שונים, אתם מכירים את זה, לא ניכנס לזה, זה בעצם כל נושא ההכשרות והסדנאות שלנו מאוד מאוד מפותח, כמו שאמרתי, בין שניים לשלוש סדנאות או שלושה ימי עיון בחודש. אבל אנחנו רוצים לעשות את זה גם עבור המוסדות, זאת אומרת לראות את הנושאים הרלוונטיים, כרגע יש לנו רשימה של נושאים שאנחנו הגדרנו, אני עוזב רגע את נושא ה-AI שהוא עולם בפני עצמו והוא גם כמובן חלק מזה, וגם הוא יהיה חלק בהתאמה האישית, אבל אני חושב שיש פה אפשרות להציע למוסד שחבר במיטל את הסדנאות, מכללות אולי משתמשות בזה יותר, אוניברסיטאות עם הכוחות הפנימיים שלהם, כל אחד נערך, אבל פה אפשר גם להיעזר במיטל, עבור סגל הוראה, עבור אנשים טכנולוגיים, טכנו-פדגוגיים וכולי, ואת זה אנחנו רוצים להציע למוסדות בצורה הרבה יותר ממוסדת. כל הנושא של ייעוץ מקצועי, ליווי אישי בנושאים טכנו-פדגוגיים, אנחנו עושים את זה גם בתחום הטכנו-פדגוגי וגם בתחום הטכנולוגי,
בהקשר של מודל ובהקשרים אחרים. אז אני חושב שזה תחום שגם אתם רוצים להיות מודעים לו ולהשתמש בו. מי שמכיר את הפעילות מול נדב שהייתה לאורך השנים, ישי, עכשיו יש לנו יועצים חדשים נוספים שגם איתם אפשר, גם בהם אפשר להיעזר. מודל זה עולם שלם שאנחנו נגיד עליו מילה תכף בהמשך, אבל הוא עולם שלם שדורש את המפגשים שלו ואת הטיפול שלו, גם מבחינת פיתוח וגם מבחינת הדרכות והכשרות ובעצם חשיפה לגרסאות חדשות, מה שאנחנו עושים במהלך השנים. אז זה נושא הייעוץ המקצועי. אני מדבר על אני אעבור קודם לתשתיות לשימוש מסורת שכבר קיימים במיטל ואני חושב שכדאי שתכירו אותם. יש לנו את מערכת רודס לתרגול ולימוד קריאה אקדמית באנגלית. מערכת שנמצאת היא מערכת פתוחה, חופשית, אפשר להשתמש בה. צריך להכיר אותה, ללמוד את זה ופשוט להציע אותה למשתמשים. היא מאוד עוזרת ומקלה על כל התהליך. מי שמכיר את כל נושא ה-CFR ובעצם הדרישות של ות"ת, רוד זה אחד הכלים שיכולים לסייע לזה, יש כלים נוספים, ואם נראה שהדבר הזה נותן איזשהו ערך, אנחנו אחד נמשיך לתחזק את המערכת הזאת, היא מערכת לא פשוטה וכבדה לתחזוקה, ושתיים, אנחנו נחשוב על איזה כלים נוספים יכולים לעזור סביב התשתיות האלו. יש לנו את מערכת WebWork, כן? מתחזק לנו את הדוקטור נתן וולך מהטכניון, מערכת שכרגע משתמשים בה בעצם ארבעה מוסדות משתמשים ב-WebWork באופן כללי, במערכת שלנו משתמשים בין שתיים לשלושה מוסדות, בין שני מוסדות לשלושה. היא מערכת לתרגול מתמטי והערכה בתחומי ההנדסה, מדעים, מתמטיקה, גם כלי מאוד מאוד זמין, קליל, ומשלבים את זה לדוגמה בעזריאלי, בשלושה ארבעה קורסים מתמטיים, עושה שינוי ומהפכה. המקבילה של זה למי שמכיר זה הסטאק במודל וכלים אחרים, אבל פה יש פה איזשהו מאגר מאוד רחב, הטכניון מתחזק את זה, תל אביב משתמשת בזה, אז אני חושב שזה גם כלי שאפשר להכיר וללמוד, והתחום הזה אפשר להשתמש בו ואפשר כמובן לפתח את התחום הזה בצורה שתעבוד ותסייע לדיסציפלינות מסוימות ברמת התשתיות. מודל הזכרתי קודם, אנחנו נעשה מפגש, יש כמה רעיונות של פיתוח מודל כרגע, פיתוח בין מוסדי משותף, אני רואה פה את יוסי, אנחנו הפקנו לקחים מהפיתוחים הקודמים, אנחנו עכשיו נזמן פגישה נוספת, יש פה פיתוחים שאם נוביל אותם נכון אפשר לעשות את זה בצורה בין מוסדית מאוד מאוד רחבה, ראיתי את יוסי מתל אביב, אני אומר, ועוד אחרים שככה הנושא הזה מאוד מאוד חשוב להם. אנחנו מכירים את הפיתוחים הקודמים שהיו בקנה מידה יחסית קטן, אבל עכשיו אנחנו בונים איזשהו מנגנון הרבה יותר מדויק. אנחנו נעשה פגישה סביב הנושא הזה, ייעודית לנושא הזה, בשבועיים הקרובים, כדי לחשוב איזה כיווני פיתוח עתידיים אנחנו רוצים. גם יש איזשהו תקצור אצלנו במיטל, במחבה, שאפשר להשתמש בו וכדאי לנצל את זה. מערכת ביג בלו בטן. קיימת אצלנו, משתמש בה מוסד או שניים, אתם גם מוזמנים להשתמש בה, והיא חלופה כזו או אחרת למערכות סינכרוניות, כמובן היא משלימה המון דברים במוסדות, מי שמכיר ומתעניין לפחות ברמת הפיילוט מוזמן להשתמש בה. והנושא השלישי, הרביעי בעצם שאני רוצה להציג, אנחנו, הוא חדש, אנחנו עוד לא פירקנו ופיצחנו אותו לגמרי, אבל אנחנו עכשיו עובדים עליו ואני מקווה בעזרתכם לחשוב איך לעשות את זה. הנושא של התנסות במגוון כלים יצירת, אני חושב שהכותרת פה היא אולי ספציפית מדי, אבל הרעיון הוא להציע פה סל כלים עבור המוסדות לשימוש המוסדות. האם זה רישוי או שניים של קהות ואפשרות לפיילוט וימנות או בתיאום איתם, או לשימוש ב-VR, כמובן מינטימטר, פאדלט, קנווה, לתת רישוי השניים למוסד, כאלה שעוד לא נכנסו לתחום, יש פה את StudyWise ואת Slice, אלה כלים, אלה טכנולוגיות חדשות, לפחות בצד ימין, שאנחנו מכירים מהחודשים האחרונים, של סטארט-אפים, אפשר להתנסות בהם, ואנחנו רוצים להציע את זה למוסדות כאיזשהו מרחב התנסות, ממש ברישוי שניים שיהיה אפשר להשתמש בהם, אנחנו מפתחים את התחום הזה, ואנחנו רוצים לראות גם איזה כלים אנחנו יכולים להכניס, כמובן שאי אפשר את הכל, ואי אפשר בכמויות והיקפים גדולים, אבל אנחנו רוצים להתחיל עם איזשהו פיילוט של הנושא הזה ולאפשר למוסדות להשתמש בהם,
וברגע שזה מוצלח וזה באמת תופס תאוצה במוסד, אז אפשר יהיה להרחיב את השימוש ובאמת להפוך את זה למשהו שהוא יותר מוסדי, ארגוני, ומאפשר שימוש בהיקפים רחבים יותר, ואז מעבירים את זה לסל הטכנולוגיות, והדרך היא הרבה יותר נוחה. קצת על הפעילות, הזכרנו סל הטכנולוגיות, אני אתעכב על זה לרגע. התשתיות הבין מוסדיות, הזכרנו שרתי מיטל, WebWork, Rhodes, BigBlueButton, Moodle, הזכרנו את זה קודם, אני לא אחזור על זה. מאגר כלי AI, אנחנו נראה את הדוגמה, את הפעילות סביב כלי AI בהמשך, ענת תציג את זה. אבל יש פה סקירת מאפיינים, ויש פה הדרכות שעשינו כבר בעבר, ויש פה שימושים פדגוגיים, ובעצם אנחנו מנסים לנסות ולתמצת את ההיקפים המאוד מאוד גדולים בפרספקטיבה או בנקודת מבט שלנו כאקדמיה ונקודת מבט מרצים והוראה ומחקר, ושהכלי יהיה, הכלים, מספר הכלים יהיה מאוד מאוד רחב וזה, אבל אנחנו רוצים למקד את זה בכלים שמותאמים לצרכים האלו. אנחנו נראה את הדוגמה הזאת בהמשך בעוד כמה דקות. אני כן רוצה להגיד מילה על ההסכמי קונסורציום, כי ההסכמים האלו בעצם באים לתת לנו, באמת שיש לנו כאן איזשהו שקף, אני אעבור עליו ונעבור על הפרטים. הכלים בסל הטכנולוגיות, כפי שאמרנו, הכלים האלה הם כלים שהם מותאמים לצרכים של המוסדות. מטרתם לקדם שפר הוראה ולמידה. הסל הזה הוא מתפתח לאורך 5-6 שנים האחרונות. אנחנו רואים הסל לפני 5 שנים, גם ההיקפים שלו וגם הפעילות שלו הייתה בהיקפים אחרים. היום אנחנו במספרים משמעותיים גדולים יותר ממה שהתחלנו. כל כלי שאנחנו מכניסים לסל נבחן על ידי הצוות, וכולל סקירה טכנולוגית, מסמכי עמדה, מסיימים בבחירת הכלים ודרכי שילובם בהוראה. זה המחויבות שלנו גם עבור, גם למוסדות, אבל זה המחויבות שלנו גם לוועדת המכרזים שלנו, כדי שהכלי ייכנס לסל, הוא חייב לעבור איזושהי בדיקה שלנו, לוודא שהוא עומד בקריטריונים ובפרמטרים. יש לא מעט נושאים טכניים ונושאים פדגוגיים, ולראות שהוא רלוונטי, ורק אז אנחנו מגישים אותו לוועדת המכרזים ומעבירים אותו את התהליך. אנחנו גם מציעים כמובן עם הטמעה בכלים האלה, ימי עיון, סדנאות, דיברנו על זה קודם. רכישת הכלים מתבצעת דרך מחב"א, מיטל, כמובן מיטל היא חלק ממחב"א, מחב"א זה הגוף שמיטל היא אחת היחידות, מרכז החישובים הבין אוניברסיטאי, תחת הסכמי הקונסורציום, וזה תהליך הרכישה עבור המוסדות. אפשר להתייחס פה רק ככה באופן כללי למאפיינים של הסל. אז סל טכנולוגיות מחולק לתחומי פעילות, אנחנו חילקנו את זה לתחומים ובעצם מאפשר לכל מוסד לבחור מכל תחום, זאת אומרת הוא לא כולם מחויבים כמו מכרז מכלי אחד, אלא אפשר לבחור מבין 3 חברות ל-5 חברות, זה אומר מ-3 פתרונות ל-5 פתרונות, תחת האשכול ספקים אנחנו קוראים לזה, למוסדות בחירה שווה בין הספקים בכל אשכול ספקים, כל חברה בסל חתומה על הסכם או איזושהי הסכמה איתנו תחת הסכם מסגרת וצריכה לעמוד בקריטריונים בבדיקות טכניות, הזכרנו את זה קודם, וכל חברה תאפשר התנסות המוסדות בכלים וקיום של פיילוט במוצר. זה כמובן יותר מורכב, יש חברות שהן יותר תשתיתיות, יש חברות שהן יותר פשוט ליישם את זה, אנחנו משתדלים לעשות את זה במוסד שיש לו עניין, גם לאפשר את הפיילוט, וההתקשרות היא כמובן דרך באמצעות מיטל. וזה הסל, אני עכשיו נעבור לענת, אבל רגע לפני כן אני רוצה שתסתכלו פה על תחום שלם שאנחנו הכנסנו בעיקר בתיאום איתכם, את התחום הימני שעוסק בכל הנושא של נותן מענה יותר מדויק למרצים ולתוכן, ועכשיו ענת תפרט על זה, אז תודה ואני מעביר לענת. תודה, רגע אני אשתף. אוקיי. כן, אז כמו שאלה אמר, יש לנו את הסל, בעצם הסל מיועד
לסוגים שונים של פתרונות. עכשיו אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה, רצינו לאחד את הכל תחת מקום אחד ולא להתפזר, ויוצאים מתוך נקודת הנחה שהכלים פה בסל הם כמובן מותאמים לדרישות ולשימושים נוספים וקהלי יעד שונים. אז ככה רק אני אדבר רגע על המסך הכללי, אחר כך אני אעבור פנימה ואני אצלול ואני אראה בכל כלי מה הוא כולל. בגדול ככה שרק להבין את התמונה, אז יש פה סימונים שהם מחולקים לשני צבעים, אז החלק הימני ובאמת הסימון החרדל זה יותר עבור הכלים שמותאמים למרצים לשילוב בתהליך ההוראה שלהם, לכלים ליצירת אינטראקציות ושיפור הוראה, והחלק הימני יותר הוא יותר תשתיתי. אז ככה אפשר גם לסנן, אפשר גם פה לסנן לפי תחומים, ואז להגיע רק לקבוצה מותאמת שאתם מעוניינים בה. בנוסף לזה, פה בסנן יש הנחיות ודגישים, זה מה שאלי בעצם הציג, זה הנחיות איך משתמשים בסל, הסכמי קונסורציום, דרכי פנייה אלינו וכן הלאה. ועוד מעט אני אתייחס לשני הנוספים. עכשיו, כל כלי, מה שהיה לנו חשוב זה לחלק כמובן לתחומים, קודם כל, שיהיה ברור איזה תחום, איזה כלים בעצם נותנים מענה לתחום מסוים. השנה הכנסנו גם תחומים חדשים, עשינו פה חלק מהכלים ירדו, חלק שלא היו בשימוש, חלק יש פה הרבה כלים חדשים, אז אני ככה אעשה בריף קצר. קודם כל יש כאן מאגרי מידע שהם גם לתרגול סטם וגם למדעי הרוח נותנים מענה. אז גם פה כשנכנסים פנימה, צוללים, יש כאן הסבר על כל כלי ומודל תמחור. סליחה, אוקיי, ויש, יש פה את המסך. כמו שנאמר קודם, יש כאן השוואה מאוד מפורטת של הכלים שנמצאים בתחום המסוים. אז ככה אני רק אציג דוגמה, אבל תוכלו אחר כך להתרשם, זאת אומרת מה המרכיבים של כל כלי ואיזשהו סיכום והמלצות, וככה מאוד מאוד מורחב. אז זה לגבי הסל. כמובן יצירת קשר להצעת מחיר או מידע נוסף שתרצו, יש פה קישור לאתר. זה המבנה של כל כלי. גני, הכלים החדשים שנכנסו השנה, שזה חשוב לדעת, זה למשל כלים ליצירת תוכן, אז כל הקבוצה הזאת היא מתרחבת. אז knowledge AI זה כבר כלי שהיה, אבל הוא גם הופך להיות הרבה יותר שימושי, במיוחד היום עם כל שילוב AI והפתרונות והיכולות שזה מביא. בנוסף לזה הכנסנו כאן את VR, שזאת בעצם סביבה ליצירת סימולציות ב-VR, אז גם פה זה פיתוח ישראלי, הם עובדים כבר כמה שנים בחלק מהמוסדות, אבל עכשיו הם מרחיבים את הפעילות וגם יש להם מאגר הרבה יותר גדול, אז זה יכול לתת מענה להרבה מאוד מקצועות. יש את סלייס, שזה גם פיתוח ישראלי, בעצם פלטפורמה שהיא מבוססת AI, פלטפורמה ליצירת קורסים ואיזשהו מהלך למידה, אם זה מתוכן של לקוח מהאינטרנט, או אם אפשר להעלות לפה גם קבצים סגורים והקורס נבנה עם אינטראקציות בפנים ועם בדיקות והכל, טוב, רק על המידע שהעליתם, אז גם האזור הזה יתרחב. כמובן יש את קנווה ויש את ווב אקדמיק, שגם הם מוסיפים הרבה מאוד קורסים בתחום. יש את הקבוצה של כלים לאינטראקציה, שזה כלים שהם מוכרים, אז אנחנו השארנו אותם, והם כלים שעובדים ונעשה בהם שימוש טוב במוסדות. בנוסף לזה הוספנו אני רק רוצה לחדד פה, זה תחום חדש שהכנסנו בשנה האחרונה, והוא מכוון ממש עבור מרצים. הוא מאתגר כי רוב החברות הן מחול וחלק ממשלבות AI, אבל אנחנו מאמינים וחושבים שהתחום הזה אמור וצריך להתפתח, כי הוא בעצם נותן פה מענה למרצים באופן ישיר ומדויק. אז זה תחום שממש אנחנו רואים אותו גדל יותר ויותר, ושוב אותנו הוא מאתגר כי זה הסכמים הרבה יותר מורכבים.
כן. תחום נוסף שמתרחב, זה שוב, תמיד הוא מתרחב, אבל בטח עכשיו, זה תחום התוספים למודל. אז כאן יש קבוצה שגם עוסקת בפתרונות ענן, אבל גם יש תוספים. זאת אומרת, למשל לדבליון יש כל מיני תוספים שמציגים באופן-אפ, בסטאדיווייס נכנס כאן, שזה פלטפורמה נפרדת ליצירת הערכה. אבל היא מתממשקת יפה עם מודל, אז ככה הכנסנו את זה גם לפה, שזה גם כלי פיתוח ישראלי, עכשיו נכנס לתוך האקדמיה, ואפשר גם בו להתנסות. כלי נוסף שהוספנו זה טיפלי, שזה, יש להם כמה פתרונות, אבל כרגע הכנסנו פה באזור של סקרים ומשובים, כי הוא נותן, זאת מערכת שנותנת מענה למעקב אחרי סטודנטים, מתממשקת עם המערכות במוסד, והיא יכולה לזהות נשירה או איזשהן בעיות שככה שהתלמיד, הסטודנט חווה במהלך השנה, אז היא מערכת שעוזרת. בנוסף הזה הרחבנו את תחום של ציוד לכיתות היברידיות, שכמובן מתקשר לתחום של סביבות למידה מקוונות, אז ציוד לכיתות היברידיות, גם פה נכנסו יותר חברות, יותר ציוד, נותן פתרונות יותר לחלק של שאחראי על הציוד כמובן, ויש גם הבטחת מערכות למידה, תחום שנכנס גם שנה שעברה, כשמדובר על פיתוחים גדולים, אז כמובן צריכים לעמוד בסטנדרטים ובבדיקות, אז יש פה שלוש חברות שגם הן ישראליות אגב, והן נותנות בדיקות, מענה וכל מה שקשור להבטחת מידע. אני אציג רגע בשנייה עוד דוגמה קטנה, זה למשל תחום של כלים לאינטראקציה, אז ככה רק בשביל להראות, כמו שאמרנו, יש פירוט של הכלי, הפתרון, כמעט בכל אחד יש תמחור, ובנוסף לזה יש פה תוספים, זאת אומרת למשל כאן בווקלאפ יש הבדל בין מנוי בחינם ומנוי מוסדי, אז הוספנו מה ההבדלים, זאת אומרת יש פה באמת מאגר שככה אם אתם מתלבטים או מחפשים איזשהו כלי, זה יכול לתת מענה מאוד טוב להכיר את הכלי, כמובן ההשוואה, אתר החברה. אם היה לנו איזושהי הדרכה, אז יש פה גם סרטון הדרכה שהוספנו, שאפשר גם להתרשם. אז ככה זה מבחינת הסל. ובנוסף, יש את מאגר כלי AI, שרגע לפני זה, ואני אזכיר רגע רק במילה את, טוב, זה יופיע גם פה, מודלי שפה שהכנסנו כרגע לסל, אמנם אין לנו כרגע בשלב זה איזה שהם מסכימים איתם, אבל כן הכנסנו כאן איזה שהם המלצות מבחינת המלצות מבחינת הרכישות וסוגי המנויים שיש, אז גם זה יכול לעזור. בזמן שאת עוברת ל-AI, אני רק אגיד שכל מה שנמצא כרגע בסל וראינו קודם, זמין למוסדות לרכישה, זה אומר זה עבר הליך מכרזי אצלנו במחב"א במיטל, שהוא הליך מורכב מול ועדת המכרזים, והוא דורש איזשהו טיפול שלנו, שמותאם לדרישות שוועדת המכרזים הגדירה, וזה אומר שאתם יכולים לרכוש אותו יחסית בקלות, ובעצם להתאים אותו לצרכים שלכם, אז זה גם פותר את הסוגיה הזאת, מעבר לזה שיש המון מידע נוסף על הכלים האלו, אז אתם כמובן מוזמנים, מי שלא מכיר את הנושא הזה, אז מוזמן לפנות אלינו ואנחנו נשמח להעביר. כן, והדבר הנוסף שמופיע כאן זה רשימת כלי AI, שעוד פעם, כל הכלים האלה, רובם אין לנו כרגע איתם הסכם שדרכנו, רכישה דרכנו, אבל גם פה היה לנו חשוב לעשות איזושהי סקירה לגבי הכלי עצמו. אז כמובן הדברים משתנים, אנחנו מנסים לשמור על התקניות של האתר הזה, אבל גם פה בדקנו באמת כלים שהם ככה הכי שימושיים, כמובן בכל תחום פה אפשר לשים אין סוף כלים, בדקנו מתוך ההתנסות של המוסדות, מתוך ההיכרות, איזה כלים הכי שימושיים במוסדות ונותנים באמת מענה טוב, אז גם כאן לכל כלי יש פירוט, יש סרטון הדרכה ואתר, ואפשר גם פה להשתמש וככה להיעזר בזה. דבר נוסף שאלי דיבר על זה גם קודם, אז קודם כל יש לנו פה קישור לכל מיני אתרים נוספים, אם זה רגולציה, אם זה פרקטיקות, אתרים חיצוניים שהם שימושיים ויכולים גם להיעזר בהם.
ודבר נוסף שאנחנו עכשיו ממש ברגעים אלה עובדים עליו, יש פה דוגמה קטנה, אבל זה מאגר של דוגמאות ויישומים. אז יש לנו כמה, היו לנו שתי סדרות כרגע של מפגשים סביב כלי AI, אחד מהם זה קהילת AI שאנחנו בשיתוף עם קהילה של, ברח לי השם בינה שלה, מלאכותית. בינה מלאכותית בחינוך. באקדמיה, כן. כן, בחינוך ובאקדמיה. אז היו לנו כבר מספר מפגשים, והמפגשים האלה כבר פרסמנו מפגשים נוספים, אז פה אפשר לראות פירוט של המפגשים שהיו ודוגמאות והקלטות. עכשיו, הרעיון של המפגשים האלה זה בעצם זה להציג מיומנויות, איזה שהם שימושים, פרקטיקות שכבר יש שימוש בכלי מסוים במוסד כלשהו, והמרצים מציגים את הפרקטיקות שלהם. אז ככה גם זה. והייתה לנו גם סדרה של כלים, של שימושים בכלים משולבי בינה מלאכותית, אז גם פה יש לנו הקלטות. וכמו שאמרתי, אנחנו כרגע עובדים על החלק הזה, אז ככה זה יתווסף ונוסיף עוד. אני חושבת שבגדול זהו. אלי, עוד משהו תרצה להוסיף? רק בנושא ה-AI, אני חושב שזה תחום שגם אנחנו מנסים, כי הכמות היא, ההצפה היא מטורפת, למצוא גם את הנושאים, גם את הכלים המתאימים וגם את הנושאים השונים והמגוונים סביב נושא של בינה מלאכותית ולתת להם מענה מהצד של אתיקה וההטמעה בלמידה וגם למצוא את הכלים. אז אנחנו כרגע מתחילים עם הכלים ובאמת מכוונים את זה עבור מרצים והקהל יעד שלנו, אבל זה נושא שאנחנו מקווים לפתח אותו ביחד איתכם בתקופה הקרובה, כולל את הנושא של הכלים. כן, ועדי שמה בצ'אט את הקישור, ואם יש כמובן שאלות אז אתם מוזמנים לשאול, אנחנו גם נענה. וטוב, אז נעבור לחלק השני. אם כרגע יש איזושהי שאלה ספציפית כרגע, אם לא, אז נעבור לחלק השני. אז יש לנו דוגמאות מהמוסדות. אז דלית שוורץ, שהיא מ-To-Do-Tech, שהיא בעצם המטמיעים של מאנדי באקדמיה, תציג לנו את הפתרונות של אוניברסיטת בר אילן בניהול פרויקטים בעזרת מאנדי, ולאחר מכן אנסטסיה תציג את תהליך ההטמעה של נירפוד והחלופות במודל, וככה על האתגרים והפתרונות שהם העלו. יכולה לשתף? כן, דלית, הבמה שלך. רואים מסך שלי? כן. יופי, אז בוקר טוב לכולם ונעים מאוד. אני שמחה להיות כאן, ולמען האמת הייתי שמחה יותר אם בר אילן היו מציגים את הפתרונות שלהם. בר אילן עושה שימוש נרחב מאוד במאנדי בהרבה מאוד תחומים. אני מעריכה שמכירים כבר את מאנדי, אבל בכל זאת אני אומר רגע משפט, רגע, אוקיי, קצת צריכה להתרגל לקצב. מאנדי מערכת לניהול תהליכי עבודה, רובנו מכירים בעצם את ה-work management ועובדים עם ה-work management. למאנדי בשנה וחצי האחרונות בעצם יש מוצרים, בין היתר Monday Sales CRM שכבר עובד באקדמיה, ואני אומר על זה כמה משפטים, Monday Dev שהוא בעצם, ראיתם, תחליף ג'ירה, הם יושבים על אותה משבצת לניהול הפיתוח, ו-Monday Service שזה מודול חדש שיצא, ממש לניהול קריאות שירות, SLA, פורטל ללקוחות פנימיים, משאבי אנוש וכדומה. אז זה ככה Monday של ימינו. גם אנחנו, שוב, במסגרת יותנו החברים במחבה, יצרנו בעצם סל פתרונות. ככל שאנחנו עושים ומרחיבים את הפתרונות, אנחנו מציעים אחת לכמה זמן. אני מעריכה שחלקכם קיבל את האימייל שלנו שאומר, שימו לב, יש לנו עכשיו פתרון לכל קורא, האם זה מעניין אתכם? יש לנו פתרון לניהול לימודי חוץ, מבוסס מאנדי CRM, האם מעניין אתכם? כדי שוב לקצר תהליכים, ברגע שיש לנו פתרון קל מאוד לארוז אותו, וכמובן באישור של הגורם שיצר אותו, ולהעביר אותו מאחד לשני. אז כרגע שוב אספתי ככה
בקצרה, יש לנו פתרונות לקולות קוראים וניהול פרויקטים שנמצאים באגפי למידה והוראה, ואני, זה מה שאני גם מדגים היום. יש לנו מערכת ניהול לימודי חוץ שהוקמה באוניברסיטת חיפה, ממש בזמן מאוד מאוד קצר, הייתי אומרת משהו כמו 3 שבועות היא עובדת. פרויקטי בינוי מעבדות בטכניון ובמקומות נוספים, פרויקטי גמר לסטודנטים, לשכת נשיא, אותו ניהול קולות קוראים נמצא בהרבה מאוד אזורים, כך אנחנו מבינים באקדמיה, כמו למשל קידום מחקר ופיתוח חדשנות, שזה סוג של ניהול קוראים וניהול קשרים. Office of the CIO, תוכניות עבודה, ניהול משימות, חנות שירותי יחידת מחשב שפותחה באוניברסיטת תל אביב, רוב יחידות השיווק של המוסדות להשכלה גבוהה עובדים עם מאנדיי, וגם המזכירות האקדמית. אז זה רק ככה לפתוח צוהר עד כמה הדברים כבר מושרשים ופועלים. אני דלית, אציג... אנחנו לא רואים את זה במצב תצוגה, אז אם... סליחה. אוקיי. וזו ההזדמנות להגיד שלצוות מבר אילן היה יום עיון שלא יכלו להשתתף. כן. ולכן את מציעה, כן. לגמרי, וזה השקף שלהם, ויותר אפילו ספציפי, גל יניב, שתדעו, השאלות והפירוט, אני מעריכה שאני מאוד ממליצה לפגוש את הצוות, את אנה ואת גל, ואני אציג שוב ניהול פרויקטים וכל קורא לקורסים חדשים. ואני אעבור לפתרון. דרך אגב, אני נמצאת על הסביבה שלהם באישורם, אז אני מאוד זהירה במה אני מבצעת ומה אני מסבירה. אז בעצם אני מעריכה שאתם מכירים שהפרויקטים בכל מה שקשור בפתרונות למידה, הם פרויקטים מורכבים עם הרבה מאוד תתי תהליכים, בין אם זה סרטון או דברים אחרים, יש להם תקציב והם בעצם מתואמים בהרבה מאוד פעילויות. אני אעבור רגע, ברגע שנפתח פה איזשהו קורס, על פי הטמפלטים שיצרנו, ושוב, ליצור את הטמפלט זה לוקח קצת זמן, אבל ברגע שפה יש סרטון, ברגע שלוחצים על פתח, בעצם כל משימות וסרטונים, אתם רואים פה דוגמה למצגת. אנחנו עדיין לא רואים, אנחנו רואים רק את המסך של אגף למידה והוראה. אז אני צריכה כנראה לשתף שוב. רגע. עכשיו בסדר? אנחנו רואים את המשימות סרטונים. אוקיי. אז אני אחזור רגע, לא, 2 שקפים אחורה, שקף אחד. בעצם יש פה טמפלטים שמתכללים את כל נושא היצירה של התכנים לקורסים, וברגע שמקימים פה, לדוגמה אם אני רוצה לפתוח עכשיו משימת אתר לקורס מסוים, ואני מסווגת את המשימה הזו כאתר, ושוב אני מאוד רגישה פה, ברגע שאני אומר פתח משימות, אני אראה שבמשימות אתרים יש לי דוגמה למצגת מיטל, ובעצם כל הפעילויות תכף תצטרפנה, אתם תראו את זה אחד אחד, והיא תיפתחנה באופן אוטומטי. אז אני אקח רגע את מה שהכינון הוא מראש, יצרנו שורה אחת שאומרת, אוקיי, אני עכשיו עובדת על קורס, קוראים לו דוגמה למצגת מיטל בנושא סרטונים, ובאופן מיידי אני מקבלת את כל הפעילויות. אני יכולה, אתם רואים, יש פה גם את הקישור לתכנים עצמם, יש פה את התלויות מי עושה מה, למי אני שולח איזה דור, תכף אני אסתכל על הדבר הזה, ובעצם אני יכולה לבוא ולומר, רגע, זה ייקח לי 4 ימים, זה ייקח לי עוד 6 ימים, והמערכת מן הסתם תתאים את הטמפלט למצב הנוכחי. עכשיו, אחד האתגרים זה באמת גם לתכנן את זה, וגם כל הזמן איזה גרסה יש לי, מה שלחתי, מה לא שלחתי,
ופה העוצמה של מאנדיי. בעצם, אם אני עכשיו לוקחת ואומרת שסיימתי את הפעילות הזו של כתיבת תסריט, אז אתם רואים שתיקוני תסריט נפתח באופן אוטומטי, ואם אני אומר שאני עכשיו, סליחה, אני אעבור רגע לאימייל שלי, בין יתר הדברים שאנחנו עושים, זה פשוט שולחים באופן מיידי, אתם רואים שקפץ לי לפה אימייל, למייל שלי, אני אראה רגע את המייל. אנחנו לא רואים את זה כרגע, אנחנו רואים רק את המסך, אבל אני חושב שאפשר להישאר עם... דלית, את משתפת את המסך של הבראוזר במקום את הדסטופ, ואז אנחנו לא רואים את מה שאת אומרת. אני משתפת את מה שאני יכולה, זה עוד פעם סטופ שייר. תעשי אול סקרין. כאילו מה שבשמאל למעלה. הסקרין, כן. לא ראיתי אותו קודם. למרות שאנחנו מאמינים לך שנפתח מייל, זה לא, שלא תפתח. אני אראה לכם אותו מפה, כי כל התכתובת, וזה אחד הדברים, כל התכתובת שיצאה נמצאת פה, ובמייל שלי באמת, ברגע שאותו גורם סיים לעבוד, והוא לוחץ על הסתיים, או מתחיל לעבוד ולוחץ על עבודה, אז באופן מיידי הסטטוס אצלי משתנה. כלומר, יש לי מעקב ב-100%, יש לי יעילות בעבודה, משום שהסטטוס הזה משנה, כמו שהראיתי, את המשימה הבאה, ואין לי שאלות לגבי גרסאות או דברים מעין זה. דבר אחרון, זה גם אתם רואים שעברתי מסך עכשיו, נכון? למצגת. אוקיי. את זה פשוט, זה אחד הבורדים שמבחינת הרשאות לא פתחנו אותם למצגת, אבל מי שמנהל את כל הנושא רואה מבט על של כל פרויקט כזה בתת משימה, בדיוק מה בוצע, מה לא בוצע, ומפה גם בלחיצת כפתור, בדריל דאון הוא יגיע למסך המפרט ויכול לתקשר עם הגורמים השונים דרך אותו מסך. אז זה הקטע של ניהול פרויקטים והיכולת בעצם לתקשר באימיילים הלוך וחזור ודרך האימייל על ידי לחיצת כפתור של אותו גורם באימייל לראות בעצם את התקדמות העבודה ולהפעיל את השלב הבא בלי שמישהו צריך להתערב, אין עיכובים ודברים מעין זה. אפשר להוסיף רק כדי לתת אולי את ההקשר, כי באמת הקבוצה פה חלקה מכירה, חלקה פחות. אנחנו הכנסנו את מאנדיי בזמנו כדי לתת מענה בין היתר, אחד מהפתרונות ואחד מהצרכים שעלו זה לנהל את הפיתוח של הקורסים, לנהל את כל תהליכי הלמידה שהיו נעשים, כמו שדלית הזכירה בתחילת דבריה, באיזשהו ניהול אחר קצת, כנראה במיילים רוב הדברים, ואף פעם לא יודעים אם לעקוב אחרי גרסאות, מה פותח, מי פיתח, מי סיים, מי בא אחרי מי וכולי, ונוצר פה איזשהו שיתוף פעולה שהתחיל עם בר אילן, לפתח את הטמפליטים הרלוונטיים והמתאימים לכל תהליך של פיתוח קורסים. היום משכפלים את זה 2-3 מוסדות, שגם הולכים בתהליך דומה, גם למדו את זה מהניסיון של בר אילן, ובעצם מרחיבים את התחום הזה של כל הפיתוח, ובעצם כל המעקב שצריך סביב צוותים טכנו-פדגוגיים שעובדים במוסדות. אני חושב שזה נותן איזושהי מעטפת ואיזושהי יכולת לשלוט בכמות הקורסים שהיום מוסדות מפתחים. אני יודע שגם האוניברסיטה הפתוחה משתמשת בזה, חיפה היום בוחנת את זה ועוד מוסדות נוספים, וזה פתרון לא רע גם לנושא הזה שהוא בסקופ שלנו. אז זה תהליך שתוך כדי תנועה התאימו אותו ואפיינו אותו בצורה כזאת שיתאים לכל תהליך הפיתוח. אני אומר עוד דבר, ככל שמאנדיי מתרחבת, אנחנו משתמשים פה בתקשורת הלוך וחזור באמצעות אימיילים, ובוא נגיד בקונספט המאנדיי, כל התקשורת היא ברגע שגם אלה המבקשים
נמצאים על הבורד, ובעצם יש להם שקיפות מלאה לתהליך ויכולת להתערב בתהליך, וזה עניין שהולך ומתפתח. ככל שאנחנו הולכים ומתרחבים ויש לקוחות נוספים ביחידות השונות למאנדיי, אז מן הסתם אנחנו כבר צריכים טיפה פחות את התקשורת דרך אימייל כדי לומר עשיתי, לא עשיתי. גם גורמים חיצוניים לגמרי, אם מפעילים קבלני משנה או דברים מסוג זה, גם הם יכולים להיות ולעבוד איתנו על הבורד ולעדכן, ללא עלות נוספת דרך אגב של רישוי, להבדיל מגורמים בתוך הארגון שצריך לקנות להם את הרישוי הזה. ולכן אנחנו רואים פה גם איזושהי מגמה ממשהו שאני עושה לעצמי, אחר כך אני מתרחב קצת לצוות שלי ימינה ושמאלה, לממש משהו שהולך ונעשה יותר ויותר רוחבי, ופשוט נותן ערך מאוד מאוד גדול. התהליך השני שאני רוצה להציג הוא תהליך של קול קורא. קול קורא במקרה הזה הוא קול קורא בעצם לאיזה אמצעי למידה, בין אם זה קורסים או דברים חדישים אחרים, מעוניינים לפתח לשנה הקרובה. אני לא רואה את מספיק, אני מניחה שאתם מכירים ויש לכם תהליכים דומים, והתהליך הזה הוא תהליך מסודר של הצעה לבקשה, דירוג, על פי הדירוג בעצם מחליטים ממה מתקדמים, ואני אומר, סוגרים את המעגל שהראינו דקה לפני, של אוקיי, אז להתחיל לפתח. אז טוב, הבקשה הזו היא בעצם טופס של מאנדיי, תח סוגריים גם חוות הדעת או הבקשות לאירוע הזה, יכולות להתנהל על המאנדיי של מיטל, ובעצם יש פה קול קורא ליצירה בהוראה, יש פה טופס שהופקע הרבה זמן ולעצב אותו עם כל התוספות והפירוטים הנדרשים. מי שבעצם מגיש את הטופס, הוא כולו מתקבל פה על גבי הלוח הזה, והמשך התהליך שהטופס הזה בעצם נשלח למרצים לדירוג. ברגע שה... דלית, אבל לא לראות את הנתונים, נראה לי. רק להסביר אותם אולי, זה כאילו קצת צינת הפרט. לא, האמת ששאלנו, כאילו, אבל שאלנו, וכן, לא, אנחנו בדרך כלל לא מדגימים על פרוט, אבל אנחנו לא נכנסים פה לדקויות. אני אומר, ברגע ששולחים לשופט, השופט בעצם מדרג את הקורס. אחד הדברים החשובים פה זה איך מנגישים את זה לשופט, ככה אנחנו ככה מבינים, משום שבדרך כלל הייתה בעיה עם הדבר הזה, עד כמה אני מפרט את זה, עד כמה אני, זה מונגש באמת לשיפוט, ויש פה עבודה שלוקחת פרטים מתוך השורה, והטופס מאוד מאוד ברור, ושוב, קליק פה יוצר טופס אחר, אני אראה אותו יוצר בעצם לינק לטופס שבו בו בעצם המרצה מדרג את הדירוגים. תכף אני אגיע, אבל אני מקווה שזה ברור. כלומר, מתקבל אימייל עם כל הפרטים של הבקשה, לחיצה על הלינק יוצרת טופס חדש, והטופס הזה בעצם ממלא את חוות הדעת. חוות הדעת מצטרפות בעצם לבורד שיפוטים, שעל הציון הכולל שלו ראינו בבורד הקודם, ומכאן אני סגירת המעגל, כלומר הפורום עצמו, פועל יותר כאן, הנה זה פורום השיפוט, לחיצה על הלינק ההוא יוצרת בעצם את הטופס הזה,
המילוי של הטופס הזה מתקבל בבורד הזה, והציון שלו נראה, כמו שראינו קודם, בבורד הבקשות, ומשם אותם אלה שמחליטים ללכת איתם, כן? מסמנים אותם, ופשוט, כמו שאתם מכירים, Monday, move to הבורד השני, וחוזר חלילה, נפתח הצורה, על פי הטמפלט אפשר להתחיל לעבוד על, על, על התכנים של, של הקורס. שאלות עד כאן. תודה. אם יש שאלות אז אפשר לכתוב בצ'אט, ואני חושבת שאנחנו, תודה רבה דלית על הפתרונות, ונעבור לאנסטסיה. תציגי את עצמך. כן. שלום, אנסטסיה גרודזייסקי, אני פרופסור בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת תל אביב. אני אוכל לשתף מסך? כן. אוקיי, מצוין. אני יודע מה הולך כאן. אוקיי. ואני ארצה, ביקשו ממני להציג ולדבר קצת על השימוש בנירפוד. המסך בסדר, נכון? זה מה שאתם רואים. אוקיי, עכשיו, ברמת העיקרון, זו דוגמה מאוד ספציפית, קונקרטית, מנקודת מבט של הבן אדם שמלמד. אוקיי, אני מדברת כאן על הקורס יסודות מחקר חברתי, שזה קורס מאוד גדול, בסיסי, מין מבואי כזה, משותף לחוג לסוציולוגיה, אנתרופולוגיה ובדרך כלל לימודי עבודה, ומדבר על מחקר חברתי, התחלה שנה א', לוקחים אותו. מה שבעצם אני עושה בקורס הזה עם הנירפוט, עם התוכנה הזו, או פלטפורמה, או כלים אינטראקטיביים, איך שלא תקראו לזה, אני משתמשת בזה כדי לבנות בדרך כלל שלושה או ארבעה שיעורים הסינכרוניים. כלומר, מדובר בקורס סינכרוני שמתקיים בכיתה רגילה, אבל זה קורס היברידי שנגיד מתוך 13 שיעורים, 9 אני מלמדת בכיתה, ויש להם עוד ארבעה שיעורים שזה שיעורים שבנויים על המצגת אינטראקטיבית, והם לומדים בבית לבד, יש להם שבוע כדי לסיים את השיעור. עכשיו, נירפוד, כפי שאני רואה אותה וכפי שאני הכרתי את הכלי הזה, עבורי, נכון, זה בעצם אפשרות לבנות שיעור שלם של מצגת אינטראקטיבית שתשלב לי גם וידאו, גם תמונות, גם טקסט, גם תכנים, גם מבחנים, ובתכנים ומבחנים יכולים להיות שאלות סגורות ושאלות פתוחות, ואחד אולי היתרונות הגדולים שלו זה גם אפשרות להוציא כל מיני דוחות, ולהוציא דוחות של השתתפות הסטודנטים גם לפי סטודנט, אבל גם לפי תשובות לשאלה מסוימת, כלומר ברמת השאלה, וזה גם עוזר, אני עוד מעט אגיד איך אני משתמשת בזה. אני אראה לכם שתי דוגמאות ממש קצרות איך זה נראה. עכשיו, מבחינת התוכן, אני משתמשת בזה לפעמים כדי ללמד, כדי לתרגל, נגיד, אני עושה התרמה לנושא מסוים, מערכי מחקר ב, לא יודעת, רבע אחרון של השיעור, והשיעור הבא זה שיעור הסינכרוני, שבעצם סטודנטים עובדים על מערכי מחקר, אבל בצורה, בבית, לומדים את זה, אבל בצורה מאוד יישומית, כלומר רוב השיעור כזה יהיה מובנה על תרגול שלהם עם תשובות ושאלות. אני אזכיר להם על מה דיברתי, אני אתן להם המון תרגילים, ואז יהיו כאן כל מיני שאלות שהם יצטרכו לענות עליהם, הם יענו על השאלות, הם ימשיכו וכן הלאה, התוכנה תגיד להם אם זה נכון, לא נכון, תיתן להם כל מיני סימנים, ובסוף יש כאן גם שאלות פתוחות. זה אחד מהאופציות לעבוד, אני רק כן רציתי להראות איך בשאלה פתוחה, אז הם כתבו שאלה פתוחה ואחר כך אני אוכל לראות מה הם עשו. דברים בסיסיים. אפשרות אחרת לעבוד מבחינת התוכן אקדמי, שוב פעם זה כשאני עובדת על זה יותר לא כדי לתרגל, אלא ממש שיעור, כן, מההתחלה, נושא חדש, בדרך כלל עם נושא יבש מדי, אני חושבת, לכיתה, וקל יותר להם ללמוד אותו עם המצגת, אז הם שוב פעם יראו מצגת, יתרגלו, יהיו כאן סרטונים, יהיו כאן שאלות פתוחות, יהיו כאן שאלות סגורות. עכשיו, אחד היתרונות, עכשיו השאלות הפתוחות שאני מאוד אוהבת כאן בנירפוד, שאפשר אחר כך להוציא דוח לשאלות פתוחות האלו,
זה גם אפשרות להשתמש בשאלות האלו כדי לדבר אחר כך על מה שהם כתבו בכיתה. כלומר, כל הזמן להיות כמו ש... זה יכול להיות שיעור שאני בתחילת השיעור שישי הסברתי משהו למערכי מחקר, השארתי אותם לעבוד לבד על מערכי מחקר בבית בשיעור שביעי. בשיעור תשיעי הם למדו לבד נושא איסוף הנתונים, חלק מהשאלות היו שם שאלות פתוחות, הם כתבו הרבה דברים בתוך השאלות פתוחות האלו, כשאני מגיעה להם לשיעור עשירי, אני משתמשת בתשובות שלהם כדי להתחיל את השיעור עשירי, ובעצם לקשר בין העבודה שלהם לבד בבית, בין השיעורים האסיכרונים לשיעורים סינכרונים. עכשיו, מה שקרה עם הזמן, שבהתחלה אני השתמשתי בנרפות, ואני בהחלט מאוד חושבת שזה כלל מאוד נוח, ואחד הדברים נוחים שלו זה גם סיפור של הדוחות, אבל אז הגיע הנושא של התקציבי, ואז הנירפוד כנראה אילום אחרים, ואז לא רכשנו, אוניברסיטה לא רכשה רישיון כי זה היה יקר מדי, ואז ביקשו ממני להעביר את כל הסיפור הזה למודל. ולקח זמן, עברנו את זה למודל. במודל אני משתמשת בכלי שנקרא H5P. עכשיו תראו, בגדול זה פתר חלק מהדברים, להגיד שאני מרוצה מ-H5P כמו שאני מרוצה ממודל, לא. כמה דברים לדעתי שעדיין נשארו בעייתים, דבר אחד אני אראה לך, מבחינת ויזואלית מודל נראה פחות מרשים, אין מה לעשות, כלומר הנרפות, התגובות כשסטודנט, עכשיו אני לא יכולה להראות לכם עכשיו את התגובות כשסטודנט עונה נכון או לא נכון בנרפות, כי אין לי את הרישיון להקשב, אז אני מראה רק את הדברים הפשוטים, נכון? אבל כל הציוצים ופרחים ולא יודעת מה ואיזה יופי, זה לא נראה כך במודל, זה אחד הבעיות. הבעיה יותר עיקרית זה הדוחות והעבודה עם השאלות פתוחות. כי תראו, שם כדי לכתוב שאלה פתוחה, הם פשוט כותבים שאלה פתוחה ועושים סבמיט והכל בסדר. כאן, זה החלק בתוך המודל, אם יש לי שאלה פתוחה, בדיוק אותו שיעור שאני מראה, אוקיי, כאן צריך להסביר להם, שימו לב, זה יקפיץ לכם את השאלה, זה לא מקפיץ לבד, אל תלחצו, כלומר, כל מיני דברים שצריך לכתוב להם, שזה פחות סביבה אינטראקטיבית כזאת היא נגישה, אבל אני רוצה להראות את השאלה הפתוחה. שאלה פתוחה, זה הדרך היחידה שמצאנו לפנות את זה, הם צריכים עכשיו לאותה שאלה ללחוץ על הלינק, בלינק להיכנס לכאן, ואז זה מקושר לגוגל פורם, ואז לכתוב כאן את השאלה בגוגל פורם, ואז זה שולח את זה לתוך המייל. עכשיו, בסדר, מסתדרים כשאין ברירה, אבל ברור שזה לא מצב לגיטימי, מה גם שזה יוצר, לא, זה לגיטימי לחלוטין, זה לא מצב שהוא אופטימלי, אבל זה חד משמעי גם יוצר יותר עבודה ל... לעוזרת הוראה, לדוגמה לעוזר הוראה שלי, כי אנחנו מאוד עובדים על הנושא של לסכם את הפעילות של הסטודנטים, גם כמה זמן לקח להם, גם איך הם ענו, ובעיקר השאלות הפתוחות, וזה יותר בעייתי לעשות את זה בשאלות פתוחות. אני מנסה לחשוב מה עוד אני רציתי להגיד בצורה כזאת. לא, אני חושבת שזה פחות או יותר דברים שרציתי לדבר עליהם. שוב פעם, זה נראה בסדר במודל, אבל פחות אטרקטיבי, ועבודה עם שאלות פתוחות במודל ב-H5P הרבה יותר בעייתית. ואת אומרת שבנירפוד זה יותר נוח וזמין, או שזה... זה הרבה יותר נוח, כי מה שעושה, מה שבנירפוד מקבלים את זה, אני יכולה ללחוץ כאן על ריפורטס. קודם כל בנירפוד, נכון, כשיש שאלה פתוחה, סטודנט פשוט כותב אותה, וזהו, הוא לא צריך להיכנס ללינק אחד, ללינק שני, ללינק שלישי, עד שהוא יכתוב את זה, לא, זה פשוט בפלו, כן, הוא פשוט כותב אותה וממשיך הלאה, הוא לא צריך לעשות את כל העברות האלו בין מקום למקום. בנוסף, בנירפוד כאן יש לי ריפורטס, עכשיו כאן אין לי אותם, כן, כי אין לי כבר רישיון לשנה הבאה, אבל בריפורטס אלו בדוחות, אני יכולה להגיד, אני רוצה עכשיו לקבל כל התשובות של הסטודנטים לשאלה פתוחה הזו, ואני אקבל אותם כולם ביחד, ואני פשוט אקרא מה הם כתבו, אוקיי? אני יכולה לבקש לפי סטודנט, בוודאי, אבל גם לפי שאלה, וזה חד משמעי הרבה יותר נוח מבחינת העבודה. כי ברור שכשיש לי קורס של 180 סטודנטים, ואני אגיד את זה עכשיו בשקט, אני מבקשת מהם לשלוח
את הגוגל פורם, נכון? אבל זה מתחיל להיות הרבה יותר מסובך לעבוד עם הגוגל פורם האלה, וגם בשבילם, כן? לשלוח. וכאן זה הרבה יותר נוח, כי אני יכולה לראות את זה לשני דברים, ובאופן כללי אני חושבת ש... אני לא יודעת עד כמה נירפוד כקליר, עכשיו, אם אני... כלומר, אם אנחנו מדברים על כמה שקפים, הייתי הולכת על מנטימטר ועל קאות, לדעתי, כן? כלומר, הוא כבר קיים ברוב, זה חינם, כל מיני שילונים ודברים כאלו. אם אני מדברת על המצגת שקישור שלם, שכולל, יש לי כאן מצגות של 38 שקפים כאלו, רצינים עם וידאו ועם טקסט, אני חושבת שנירפוד הוא גם מאוד אינטואיטיבי, הוא מזמין. סטודנטים מאוד התלהבו ממנו כשהוא היה, הם בסדר עכשיו עם המודל, כן? אבל זה סביבה טיפה שונה מבחינת תחושה, כן? איך עובדים עם הדברים. אני יכולה להוסיף עוד דבר, תודה קודם כל אנסטסיה. אני אפסיק את השאר, אני אנסה, כן? הייתה לנו הדרכה על נירפוד לפני כמה חודשים, אז אנחנו אפשר יהיה גם לראות את ההקלטה. אני אוסיף, באמת ההתנסות שלך היא מצוינת, ויראית פה דוגמה טובה לאיך ליישם את זה. אני גם אגיד שהיתרון הנוסף של נירפוד, ממה שבעצם ראינו, זה שאפשר גם לעשות שיעורים סינכרוניים אינטראקטיביים. זאת אומרת, אפשר ממש להציג את המצגת, המרצה שולט במעבר השקפים, הסטודנטים רואים את המצגת אצלם במכשיר קצה, אם זה בלפטופ, אם זה בטלפון, הוא יכול לשלוט מתי להעביר שקף או לא, והם רואים את זה, וגם תוך כדי יכולים לענות מיד על השאלות, והכל מוצג על המסך, זאת אומרת, אז זה גם משהו שבאמת כלי מאוד מעניין. נכון, בדיוק. אותו שיעור אפשר היה לעשות גם בצורה כזאת. עכשיו, אחד הדברים, מה שאני למדתי מהסיפור הזה, שוב, מנקודת מבט לא של איש טכנולוגיה, נכון? אלא של איש שמלמד, באופן כללי, כמו כל השיעורים הסינכרונים, זה באמת חשוב מאוד לתת לסטודנטים זמן מוגבל שהם יכולים לעשות שיעור. כלומר, אם לא מגבילים אותם בזמן שהם יכולים שיעור הסינכרוני בכל כלי טכנולוגי שאנחנו משתמשים בו, אנחנו מקבלים אותם בשיעור הבא בלי ידע על מה שהם היו אמורים לעשות, אם משלבים את זה בתוך מסגרת של השיעורים, כן? בתוך השרשרת של השיעורים. אבל כן, אפשר גם בתוך. כן. אני רק לציין פה שיש בעצם, אני חושב, שני מוסדות כרגע שמשתמשים בנירפוד. וזה כלי שאם אחרי שאנחנו מבינים שיש לו ערך ויש לו איזה יכולות טובות יותר ממה שאנחנו מכירים, אז כדאי שיכירו ואולי ישתמשו נוספים. אז זה המטרה של המפגשים האלה, והיה מפגש נוסף על הפיצ'רים, למי שרוצה אז אפשר לגשת לארכיון שלנו של מיטל ולראות שם איך לתפעל את הכלי הזה ומה היתרונות שלו. כן. שאלות עד כאן? אוקיי, אז נעבור לחלק השלישי. אז בעצם עכשיו יש שתי חברות שיציגו את הפתרונות. הראשונה זה סאמיט, פתרונות תמלול, הקלטה. הנה, כן, עדי כבר פה, ואני רואה, עדי מי מציג? זה אשר פה. אשר מציגו גם פה. כן, אוקיי, אז אתם מוזמנים להציג. רגע, אני אעשה שייר סקרין. אתם רואים את השיתוף? כן. אז קודם כל, בוקר טוב לכולם, ונעים מאוד, לי קוראים אשר, בן 32, אני מנכ"ל של חברת סאמיט AI. בכמה מילים עלינו, אנחנו בגדול, הסיפור שלנו התחיל בהיותי סטודנט למשפטים לפני כמה שנים, כשהלכתי לבקר בבית משפט במסגרת הלימודים, ו... שם ראיתי בעצם את עבודת הקלדנות, עבודת התמלול. חשבתי שנכון להכניס או לשלב פה טכנולוגיה בתוך התהליך, לפחות באיך שזה היה נראה שם, ומהר מאוד הבנו שהעולם הזה של תמלול הוא הרבה יותר רחב מעולם המשפט. הנה הוא רלוונטי לעולם החינוך, האקדמיה, הנה הוא רלוונטי לעולם המדיה וכו' וכו'. שם בעצם גם הלכנו וקיבלנו מענק מאוד משמעותי מהרשות לחדשנות, כי בעצם בכל העולם הזה של speech to text, באנגלית הוא יכול לעבוד נהדר, וכשהולכים לשפות אחרות שהן
פחות מעניינות כמו השפה העברית, אז בעצם ביצועים הם הרבה פחות טובים. אנחנו החלטנו כן לחקור שפה עברית וערבית, ובעצם פיתחנו גם מנועי תמלול וגם כל מיני פתרונות היברידים כמו שאני עוד מעט אראה לכם. אז זה ככה בגדול הסיפור שלנו על החברה. היום אנחנו למעשה עובדים עם המון אוניברסיטאות ומכללות, אנחנו עובדים עם עולם המדיה, כל הכתוביות של התאגיד, כאן 11 אנחנו עושים, והמון כתוביות של הוט, המון ארכיונים, יד ושם, בית התפוצות וכו' וכו'. וגם בצד השני אנחנו עושים גם המון פרוטוקולים או דברים כאלה, החל מבוררויות ובתי משפט, דרך דירקטוריונים, גם של מספר אוניברסיטאות פה בארץ. מיידית יכולה לתת לנו קליק? תודה. אז באמת השירותים שלנו הם יחסית מגוונים, ואנחנו כשעוד בתחילת הדרך הבנו שהטכנולוגיה היא מתקדמת, אוקיי? אבל צריך להתחיל רגע מאיזושהי קומת בסיס ולדעת לתת את המכלול, זאת אומרת גם לתת את בסוף את השירות האנושי למי שצריך את ה-100%, אבל גם היכולת לתת את האוטומט, ובתווך גם לדעת לעבוד היבריד. אז באמת היום אנחנו בבסיס יודעים להציע היום שירותים של כתוביות, תרגומים, רעיונות, פודקאסטים שממש צובר תאוצה, המון רעיונות במחקר וכו' וכו'. כשאנחנו תמיד מציעים ללקוחות, תקשיבו, המנוע התמלול שלנו יכול לתת היום 95, 97, 98% דיוק בהמון תרחישים, אבל אם אתם צריכים 100%, אחלה, יש לנו בעצם את האנשים שיודעים לקחת ולהשלים את הדבר הזה ל-100%, וכך בעצם העבודה היא כבר לא נעשית מ-0 על כל המשתמע מכך, המהירויות והמחירים וכו' וכו'. הדבר השני זה בעצם, אנחנו חוץ מהתמלול, ראיתי פה ששאלה עוד מעט אני גם אתייחס אליה, חוץ מבסוף לספק את הכתוביות או את התמלול של רעיונות המחקר וכו', אנחנו בעצם מנגישים את זה בתוך פלטפורמה שפיתחנו, עוד מעט אם יהיה גם זמן אנחנו נציג אותה. הפלטפורמה הזו מאפשרת המון דברים, היא מאפשרת יכולת עריכה, יש סינכרון מלא בין הטקסט לשמע בתוך הפלטפורמה, היא מאפשרת יכולת חיפוש, היא מאפשרת בעצם המון המון דברים, שגם אם מישהו רוצה לתקן בעצמו, הוא רוצה לעשות בקרת איכות על מה שאנחנו שלחנו, אנחנו רואים את זה גם עם המון אוניברסיטאות, הם לא צריכים עכשיו לפתוח את זה באיזשהו נגן VLC או כל מיני תוכנות כאלה ואחרות, הכל נמצא בפלטפורמה, והפלטפורמה הזאת גם מהווה סוג של ארכיון. בסוף תחשבו שכל הקבצים שלכם, של האוניברסיטה, של קורס מסוים, ככל ורוצים בזה, אם לא רוצים אנחנו מוחקים, ככל ורוצים, אז כל הקבצים בעצם נשמרים שם. הדבר הבא זה בעצם התמלול והתרגום האוטומטיים, שבעצם אותם אנחנו נותנים לשני תרחישים. אחד זה עולם הנגישות, שהיום אנחנו בעצם יודעים להנגיש כתוביות סמויות או כנסים או דברים כאלה גם באופן אוטומטי, אבל הדבר הנוסף זה בעצם ממש לשיעורים. עכשיו יש עוד פעם, אני לא יודע מה מותר להגיד ומה לא, אז יש אוניברסיטה גדולה שאנחנו ממש בתהליך של פיילוט איתה, ובעצם ממש לתוך המודל מנגישים תמלולים אוטומטיים לסטודנטים, ועוד מעט ניגע גם במה זה נותן, אבל זה כמובן דבר שהוא עם המון המון ערך. ואנחנו נבחרנו, בסדר, על ידי זום, להיות הספק שלהם, שבעצם זום, אחרי שהם עשו ככה ממש מחקר, מצאו שהמנוע שלנו, לפחות מבחינתם, הוא הכי מדויק בעברית, לכן הם ממש מאמצים אותו, ואז גם פה בעצם האינטגרציה עם זום, נקרא לזה ככה, היא תהיה פשוטה למי שיבחר בזה. הלאה, עדין? דווקא לפני שאני ממשיך לשקף הבא, ראיתי ששאלו פה שאלה על פרטיות, אז בגדול, תראו, פרטיות, כל מה שהוא אוטומט, הפלטפורמה היא שלכם, יש שם משתמש בסיסמה עם two-factor authentication, עם רמות אבטחה מאוד מאוד גבוהות, אחרי המסכת שעברנו עם זום, אז אני אבטח לכם שאנחנו נדרשנו ללא מעט דברים כדי לתמוך את זה, ובלי קשר, זה לגבי האוטומט, ויש לכם את האזור האישי ושם אתם רואים את העבודות שלכם. לגבי מתמללים אנושיים שבעצם מטייבים והופכים את הדבר הזה ל-100%, אז כל מתמלל, בדיוק כמו שאתם היום עושים את זה עם כל חברה, נקרא לזה מסורתית, כל מתמלל כזה שהוא ניגש לקבצים, הוא כמובן חתום על ידינו, על NDA, על סודיות, חתום על חוזה, כל מה שצריך, כל מה שאתה אומר לכך, ואנחנו כמובן מולכם, מול המוסד, חותמים גם על NDA ועל סודיות, כך ש...
אין מה לדאוג מהבחינה הזאת. עדי? לגבי המידע, אם הוא נשמר בפלטפורמה או נמחק ממנה, אז זה לבחירתכם. ככלל, אנחנו תמיד רוצים לשמור את המידע וגם ממליצים לכם לעשות את הדבר הזה, אבל יש לקוחות שהם נורא נורא רגישים, יש לנו היום המון חברות ביטחוניות, אנחנו עושים להם וממש מבקשים שמיד לאחר מכן המידע יימחק, וכמובן שאפשרות קיימת. אז מה בעצם התמלול, איך התמלול בעצם תורם לעולם הלמידה, לפחות לתפיסתנו? אחד, הוא בעצם מאפשר נגישות שהיא הרבה יותר גבוהה, הוא מאפשר להתאים את קצב הלמידה לסטודנט, כי בעצם היום כל אחד יש חנוך לנער לפי דרכו, וכל אחד בעצם יש לו את הדרך שלו, איך הוא אוהב ללמוד, איך נכון לא ללמוד. יש, זה מאפשר הבנה טובה יותר, אני יכול להגיד לכם עליי, שאני כשאני קורא משהו, הוא עובר על טקסט, החומר נקלט אצלי בצורה שהיא הרבה יותר טובה. כמובן חזרה, בטח ובטח השנה, וכל המילואים, אז גם בתור מי שעד רגע זה בצו 8, היכולת להשלים חומרים, לחזור על דברים, כשיש לך גם את הדברים הכתובים וגם את הוידאו, היא עוזרת מאוד. וכמובן ניתוח של התוכן. הפלטפורמה שלנו מאפשרת יכולות חיפוש מאוד מאוד מתקדמות, ואפשר ככה, כשרוצים לגשת לדברים מסוימים או לעשות כל מיני השוואות וכו', אז גם הדבר הזה הוא אפשרי. אז זה ככה בכמה מילים עלינו ועל עולם התמלול. זהו, לי היה חשוב להציג, אני משאיר פה, אני מתנצל שאני צריך רגע להתנתק עדי פה ויתענה לשאלות, פשוט אבא שלי עוד כמה דקות נכנס לחדר ניתוח, אז אני הולך רגע ללוות, אבל עדי פה תדע לענות על כל השאלות. הרבה בריאות. תודה, תודה. שלום לכולם, אני עדי, אני מנהלת פרויקטים בענף המדיה בחברה. אני גם אשמח לענות לשאלות, וגם אם יש זמן להציג לכם ככה הצצה על המערכת שלנו, שתבינו איך זה עובד. אז קודם, אם יש למישהו עוד שאלות בנוגע לשירותים שלנו. אוקיי, אז שנייה. סשר מחדש. אוקיי. אתם רואים את המערכת? מעולה. אז זה כאילו העמוד לקוח בעצם של עצמנו, יש פה הקלטות דמה. למערכת שלנו שנקראת מאסט יש עמוד העלאה, שבו אפשר להעלות קבצים, אפשר לחלק את הקבצים לפי שמות פרויקט, לצורך העניין לפי חתך של קורסים, חתך של מרצים, כל ארגון מסדר את זה לפי הנוחות שלו, לפעמים עושים פה בכלל לפי מקור תקציבי, כאילו קוד תקציבי ברכש. דליברי טייפ זה בעצם סוגי השירותים, שני אלה כרגע לא רלוונטיים לתחומים שאנחנו מדברים עליהם, אלא אם מישהו מכם יבחר לעבוד איתנו בתחומי תמלולים של דיונים רבי משתתפים, אז אפשר לייצר פה גם פרוטוקולים, גם תקצירים אוטומטיים לדיונים שמייצרים איזשהו פרוטוקול ערוך ומנוסח לדיון של הישיבה. ושני שני השירותים האחרים זה אינטרוויו, שזה תמלולים של הרבה רעיונות למחקר, או כל תמלול של חומר גלם כלשהו שצריך אותו בקובץ וורד ולא ככתוביות. והסוג שירות האחרון הוא סוג בעצם של כתוביות, כמו שאתם מכירים אותו, בפורמטים שונים. יש פה עוד כמה שדות שאפשר למלא, אחד מהם זה ולידציות. ולידציות זאת אומרת ההגדרות הטכניות של הכתוביות, מה יהיה האורך של השורה, כמה שורות יהיו, כמה תווים בשורה, למי שזה רלוונטי. יש פה אפשרות לבחור להעלות קובץ כתוביות קיים ואותו לתרגם, או לעבוד על המנוע שלנו, וכאן יש אפשרות לבחור האם השירות יהיה אוטומטי או אנושי, זאת אומרת האם רק התמלול מכונה שלנו של סאמיט יעבור על התמלול, או שהוא יעבור גם למתמלל אנושי שיטייב את התוצר. אתם יכולים להגיד מה האחוזים, אחוזי דיוק? זה מאוד משתנה בגלל נתונים של איכות ההקלטה, הדיקציה של הדובר שמאוד משפיעה על היכולת של ההבנה. כמעט בכל המקרים זה מעל 90%, אנחנו רוצים להגיד מעל 95, שזה גם משהו שהוא יכול להיות לעין האנושית ניכר, ויש מקומות שזה גם יותר, זאת אומרת שכמעט קשה לזהות את הטעויות. אנחנו יודעים להגיד שהמנוע התמלול שלנו
נבחן מול חברות גדולות ומתחרים, ונבחר על ידי חברות גדולות כמנוע התמלול הטוב כרגע ביותר, ביניהם בעברית, ובאמת זה משתנה בגלל איכות הקלטה, דיקציה, תחום. כרגע המודל שלנו שאנחנו משתמשים בו בצורה נפוצה בעברית הוא קופה, בקף, קופה עברית. זאת אומרת, אם עכשיו השיעור שיעור ריאלי, ומדברים על נוסחאות ויש תווים באנגלית, הוא כרגע יציג את האות M, אם מישהו יגיד נגיד את המשתנה M, הוא יכתוב אותו כאלף מם. ככה המודל שלנו בנוי היום, הוא קופה עברית על כל השפה, אבל זה לא חייב להיות ככה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגדיר לפי לקוח, לפי מוסד, את ההתנהגות של המודל, והיופי הוא שגם המודל לומד מעת לעת, לא רק מהתוכן של האוניברסיטה הספציפית שעובדת איתנו, אנחנו מאמנים את המודל מכל הלקוחות. ככל שנצברות לנו כמות שעות מסוימת, אנחנו מאמנים את המודל עוד פעם, והוא נותן עוד איזה קפיצת כיתה, ואנחנו יכולים לתת נתונים משופרים. בתוך שדה השפות אפשר לבחור את שפת המקור של הסרטון כמובן, ובאיזה שפות אני רוצה לקבל את התוצר. אני יכולה לקבל אותו חזרה רק בעברית, אני יכולה לקבל אותו בשלוש שפות חזרה. ברגע שדליברי זה התאריך שבו רוצים להגיש, יש פה אפשרות לכל מיני הגדרות ולעשות סאבמיט, וברגע שאני עושה סאבמיט, העבודה מוגשת ועוברת למסך דליבריז. פה אפשר בעצם גם לצפות בסטטוס של העבודה, זאת אומרת איפה היא עומדת, היא בבקרת איכות, היא בבדיקה, או שהיא כבר הושלמה. אפשר לראות איזה עבודות תומללו על ידי מתמללים באופן ידני בנוסף ל-AI, ואיזה עבודות לא. היופי הוא שבתוך המערכת, מעבר לזה שאתה יכול לראות, שאפשר לראות את הסטטוסים של התוצרים, אפשר לעשות ייצוא בפורמטים שונים, אפשר גם לייצא MP4 בצרוב, מה שאנחנו פחות ממליצים לעשות היום, עדיף לצרף קובץ SRT או VTT או איזה קובץ שהתוכנה תומכת, כי קבצי MP4 בצרובים הם לא נגישים באופן מלא, הצריבה של הכתוביות אגבי הסרטון לא מאפשרת לצופים שיש להם לקות ראייה של עיוורון צבעים או בעיה של חדות, לא מאפשרת להם להגדיל כתוביות, לשנות ניגודיות, לשנות צבעים, אבל האפשרות פה קיימת, יש פה כמעט את כל הפורמטים הנדרשים, ואפשר לייצא... מי קובע אם זה AI או אנושי? אתם, בעלה. זאת אומרת, בעלה אפשר להגיד, אני רוצה לעשות תמלול אוטומטי או לא אוטומטי. והיופי הוא שגם אם קבעת אוטומטי, עכשיו אני אראה לכם, ברגע שקיבלת את התוצר, נגיד הזמנת שירות כתוביות אוטומטי. רק רגע, אני אלך שנייה לתוצר אוטומטי לדוגמה. נגיד, אז אני יכולה להיכנס פה, לראות את התוצר, לעבור עליו, יש פה אפשרות לראות את הסרטון, לראות את הכתוביות, להגדיל את הוידאו, אני יכולה לפתוח את המנעול, לערוך את התוצר, לשמור, יש פה קיצורי מקלדת שמראים את האפשרויות, ונניח וקיבלתי תוצר אוטומטי, שאין לי זמן לעבור עליו, והוא יצא לא כל כך טוב מכל מיני סיבות, תמיד אפשר לעשות order 100% ולשלוח את התמלול לתמלול אנושי. בסדר? אצלכם. אצלנו. אצלכם. ברגע שעושים order 100%, נפתחת עבודה אצלנו במערכת, מערכת מקבילה של המתמללים שלנו, והיא נשלחת לתמלול, כאשר בברירת מחדל יחזור לכם תוך 3 ימי עסקים, לרוב זה הרבה פחות מזה, בגלל שבדרך כלל מדובר בסרטונים של כמה דקות, וזה סרטונים שהמתמללים בדרך כלל מאוד אוהבים, אז בדרך כלל זה חוזר מהר יותר, וגם יש כאלה שהתוצר הוא ברמה כל כך גבוהה, שהם מעדיפים לצפות בסרטון, לתקן את הכמה נקודות, ובעלות מאוד מאוד נמוכה, לקבל תמלול אוטומטי שאפשר לתקן אותו בקלות, בממשק נוח למשתמש. אני אראה לכם דוגמה גם לממשק, זה עורך כתוביות, אני אראה לכם גם דוגמה לממשק של העורך... של הראיונות, איך זה נראה, כי אנחנו מתמללים להרבה אוניברסיטאות המון ראיונות למחקר, בכל מיני תחומים, אנחנו עובדים עם הרבה חוקרים באוניברסיטאות, אז אני אראה לכם סתם לדוגמה, מה שיוצא זה בעצם, יש פה אפשרות לערוך לפי דוברים, אפשר לערוך שם של דובר, אני צריכה לחוץ על ה-unlock, אני יכולה לערוך שם של דובר רוחבית בכל המסמך, אני יכולה לערוך נקודתית, אני יכולה לעבוד לפי טיים קודים, ואפשר לייצא גם את הפורמט, כאילו אפשר לייצא את התמלול בכל מיני פורמטים, מחולקים למקטעים של 30 שניות, מחולקים רק לדוברים, מה שעוזר לחוקר ומה שהוא רגיל אליו, אז יש פה את כל הפתרונות, והיופי הוא שאפשר להתחבר לאותו מרחב,
לצורך העניין עם אוניברסיטה X, יש לנו מרחב של הדקנט, יש לנו מרחב של ההנגשה, יש לנו מרחב, כל מרחב הוא נפרד, אבל בתוך המרחב אפשר להוסיף כל מיני יוזרים שכולם חשופים למרחב הזה, כל עובדי הדקנט חשופים למרחב הדקנט, גם הדוגמים שצריכים להטמיע את הכתוביות לא מייצרים תיקייה עם SRT איפשהו, לכולם יש גישה כל הזמן לייצא את ה-SRT העדכני ביותר, ולהטמיע אותו במערכות המודל או היוטיוב או מה שצריך, ונמנעים מכל הלוגיסטיקת קבצים, זה נהיה איזשהו ארכיון חכם של המחלקה, שאפשר לגשת אליו תמיד ולהוציא את התוצר העדכני ביותר, ויותר מזה, תמיד אפשר להגיד לנו ליצור תרגום לעוד שפה מקובץ מסוים. אני רוצה, יש לי את הקובץ הזה בעברית, אני יכולה להגיד, תוציאו לי גם בשפה ערבית, גם ברוסית, ולהמשיך לקבל שירותים על אותו קובץ, ישירות מהמערכת, בלי להעלות עוד פעם, בלי לשלוח עוד פעם, לנו כבר יש את התוצר הראשוני, וזו בעצם המערכת. אם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות. יש שתי שאלות בצ'אט, או אותה שאלה בעצם, האם אפשר שני דוברים והמערכת יודעת להשתלט על זה בעצם? כן, אחת מהטכנולוגיות שלנו, יש לנו מספר טכנולוגיות מרכזיות, האחת היא מעבר בין אודיו לטקסט, speech to text, השנייה היא הפרדת דוברים. יכולת זיהוי דוברים אוטומטי, הוא לא נותן להם שמות בוודאי, הוא מזהה אותם כאחד, שתיים, שלוש, וגם אפשר, אני אשתף שוב ברשותכם, בהעלאה, אפשר גם להגדיר לו, רגע, זה כתוביות, אם אני בוחרת פה שזה רעיון, אפשר להגיד לו, יש פה בין אחד לשלושה דוברים, והוא יודע להיצמד למספר הזה, ולא להרחיב אותם לפיצולים נוספים, אבל גם אם לא תגדירו, המערכת שלנו יודעת להפריד דוברים בצורה צמח די טובה. זאת אומרת, כמעט ואין בזה טעויות, וזה נראה מאוד מאוד טוב. אם הלכנו רחוק, וזה ממש איזשהו רעיון עם נקים, אפשר גם, זה קצת הרבה יותר מורחב ומתקדם, זה יותר לצילומים של הפקות וכאלה, אבל אפשר ממש להעלות חלוקת צ'אנלים באודיו, אבל אני לא ארחיב על זה. אז כן, יש חלוקת דוברים ואפשר גם לערוך אותה. יש פה עוד שאלה אחת, אני חושב ונמשיך הלאה עם השאלה הזאת, מה לגבי מונחים בלועזית, בעיקר כן. בקורסים מדעיים, אז בקצרה ונעבור הלאה. כן, אז כמו שאמרתי, המודל שלנו היום קופה עברית, זאת אומרת, הוא כן מצליח לתעתק לעברית את המונחים באנגלית, אבל כרגע המודל שלנו בהגדרה, בגלל הגדרה שאנחנו הגדרנו, קופה אותיות בעברית בלבד במודל. אנחנו עכשיו עובדים על מודל האוניברסיטאות, שאנחנו פשוט משנים בו את ההגדרות, שהוא כן ידע לשלב אנגלית עם עברית, כי את המילים הוא מזהה מעולה. הוא פשוט היום בהגדרה שלו קופה עברית, ולכן אם תעלו היום, ממש היום, הקלטה של קורס בסטטיסטיקה, כנראה שכל הטקסטים יהיו בעברית, אבל הוא כן יזהה את המילים, בסדר? הוא יכתוב אותם תקין, פשוט רק בעברית, אבל אנחנו ממש בשבוע הקרוב אמורים לעלות מודל לאוניברסיטאות לקורסים ריאליים, שיכללו ביניהם פיזיקה, כימיה וכל כל המקצועות האלו, שידעו לשלב גם אותיות, מונחים, נוסחאות, באנגלית ברמה טובה. תודה רבה. רק לציין שהנושא של תמלול הוא נדרש בכל האוניברסיטאות, ובעצם יש לנו בסל מספר פתרונות, אנחנו מכירים את סמית AI המון זמן, ובאמת הפתרון הוא אחד מהפתרונות שיש לנו, והוא מוצלח, ואנחנו ממליצים מאוד, המערכות הלמידה ובכלל השימוש בלמידה מחייב או דורש תמלולים, ולכן אנחנו מכניסים אותם ומחזקים את התחום הזה, כי הוא תחום שאנחנו מבינים שהוא נדרש במוסדות. אז תודה, אנחנו ממשיכים. אוקיי, טוב, אז אנחנו נמשיך לזום והחידושים בזום. ג'קי. שלום לכולם, בוקר טוב. שמי ג'קי זוואטה, אני חלק מנאוטק, אנחנו למעשה נציגים של זום בישראל. רואים את השקף? כן. מצוין. קצת לגבי, כמה מילים לגבי נאוטק. נאוטק למעשה מובילה בפתרונות תקשורת לעבודה היברידית, על מנת שתוכלו ללמוד וללמד בצורה יעילה ומאובטחת ביותר. אנחנו קיימים בשוק כבר למעלה מ-20 שנה, ואנחנו נציגים של זום קרוב לעשור. בנוסף לפלטפורמת זום אנחנו גם מספקים כלים או פתרונות חומרה לציוד קצה מבית דיטן וחברת נורבה, שתי חברות אמריקאיות מאוד מאוד מובילות בתחומם,
הציוד הזה הוא ייעודי לכיתות לימוד ולחדרי ישיבות, על מנת שתוכלו לבצע למעשה פגישות היברידיות. בין לקוחות נאוטק, עשרות מוסדות חינוך והשכלה גבוהה, חברות ממשלתיות וחברות מובילות נוספות בישראל. כמו כן, אנחנו גם נציגים של חברה אמריקאית נוספת בשם No Before בישראל, שלמעשה מספקת פלטפורמה להעלאת מודעות הסייבר סקיוריטי בארגונים ובמוסדות אקדמיים. קצת לגבי הדברים שאני אדבר עליהם היום, אז אני אציין טיפה לגבי כיתות היברידיות ואיך עובדים היום מכיתות היברידיות, קצת לגבי יכולות ה-AI שקיימות בזום, תרגום ותמלול הפגישות, ימי עיון וימים פתוחים באמצעות זום, איך אפשר למעשה לייצר ימים כאלה, שעות קבלה למרצים באמצעות זום, וזום קליפס, שזה כלי יעיל לתקשר בין הסגל לצוותים הטכניים בתוך הארגונים. למה דווקא זום? זום למעשה הופכת את הסביבה האקדמית והאדמיניסטרטיבית למשוכללת יותר באמצעות כלי תקשורת אחודה מבוסס AI. זום ונאוטק מסייעות לתקשר מהר וביעילות ומייצרות חוויית למידה דינמית ונגישה וקולבוריישן איכותי בקמפוס ומחוצה לו, על מנת למקסם כל שיעור. קצת נתונים לגבי אוניברסיטאות בעיקר בארצות הברית ובמוסדות אקדמיים. מעל 95% מכלל האוניברסיטאות והמוסדות האקדמיים בארצות הברית למעשה משתמשים בזום, והפלטפורמה העיקרית שלהם על מנת להעביר הרצאות היברידיות. זום זה למעשה אקוסיסטם שלם. אני לצערי לא יהיה לי זמן לעבור על כל היכולות שיש לזום, אבל זום למעשה מציע מגוון רחב של פתרונות שהם תחת האקוסיסטם של זום, ולמעשה האופן שימוש בהם הוא אחיד והוא מוכר לכולם, כי מי לא היה בפגישת זום בשנים האחרונות. קצת לגבי כיתות וירטואליות, לזום יש כלי יהודי בשם עכשיו זום. אנחנו בפגישת זום. נכון, גם עכשיו אנחנו בפגישת זום, אתה צודק. לזום יש למעשה כיתה וירטואלית בשם זום רום, זה למעשה כלי יהודי לכיתות ולחדרי ישיבות. זו תוכנה המהווה חלק מהאקוסיסטם של זום ומסוגלת להביא את השיעור הפיזי לכיתה ולמרחב הווירטואלי. מדובר בתוכנה יהודית לשיעורים היברידיים ולעבודה היברידית בחללים עם ציוד קצה, מצלמות, פתרונות אודיו ומסך. הזום רומס היא אידיאלית לאקדמיה בזכות יצירת רצף למידה חלק המשלב בין הכיתה הפיזית לכיתה הווירטואלית. ניתן ליהנות מלוח לבן וירטואלי, וידאו, פיצ'רים מתקדמים וניהול נגיש ונוח, כך שלמעשה כשמרצה רוצה לעשות שיעור שמתנהל נגיד מחצית מהסטודנטים בכיתה ומחצית מהסטודנטים בבית, שילוב של חומרה בתוך הכיתה והזום רום למעשה מאפשר לעשות ולהעביר הוויה זהה לכלל המשתתפים, בין אם זה המשתתפים בתוך הכיתה או בין אם זה המשתתפים בתוך הבית. להכיר טיפה את הפתרונות חומרה שקיימים ללימוד היברידי ולכיתות לימוד, אז כמו שציינתי בהתחלה, שתי חברות מובילות, אחת בשם דיטן והשנייה בשם נורבה, מספקות למעשה את הפתרונות הללו. חברת דיטן מייצרת ומספקת מערכות הכל באחד, הכוללת מסך המשמש גם כלוח לבן ומחליף את הלוח בכיתה בפועל. המערכות האלה כוללות גם מצלמה ופתרונות אודיו, וזה פתרון אידיאלי לכיתות לימוד קטנות ובינוניות. חברת נורבה מספקת מערכות אודיו חכמות המבוססות על טכנולוגיה בשם מייקרופון מיסט, שלמעשה ממלא את החלל הכיתה במיקרופונים וירטואליים, כך שלא משנה אם המרצה שנמצא יחסית קרוב למערכת, או הסטודנט המרוחק ביותר שיושב בקצה הכיתה, שואל שאלה, ישמעו אותם בדיוק באותה הצורה. והכלים האלה למעשה יכולים לעבוד בשטחים יחסית גדולים של עד 180 מטר מרובע. טיפונת לגבי יכולות ה-AI, אם יש שאלות אז לשמור אותם לסוף, אני כמובן אתן 2-3 דקות לשאלות. סליחה שלא ציינתי את זה מראש, אני פשוט אבא טרי והשעות שינה שלי הם לא כמו שהיו לפני זה. קצת לגבי יכולות ה-AI, אז לזום יש כלי שנקרא זום AI Companion,
שמאפשר למעשה לבצע תקצירי שיעורים ותמלול, והוא למעשה מאפשר לסטודנטים ולסגל לקבל גישה לתכנים החשובים מבלי לבזבז זמן. Smart Assistance ו-Action Items זה גם כן כלי שמאפשר לעשות מעקב אוטומטי אחרי משימות שיש לבצע, והדגשה של נקודות חשובות שעלו בשיעור על מנת לסייע למי שיחמיץ את השיעור להשלים פערים. זה גם מאפשר לייעל ולשפר את המשימות ולהפחית למעשה את המשימות הניהוליות על מנת להתרכז במה שבאמת חשוב. לזום יש גם כן כלי שנקרא Zoom Smart Gallery, ואם משלבים אותו עם ציוד של D10, שזה החומרה לכיתות ההיברידיות, אנחנו למעשה יוצרים תצוגה נפרדת לכל משתתף בחדר, ומעניקות תחושה חיה ואותנטית של שיעור למתחברים מרחוק. באמצעות הכלי ובשילוב המצלמת החכמות של D10, נוצרת למעשה תקשורת רציפה בין הסטודנטים בכיתה ואלו שמתחברים מרחוק. אז זה כלים שנושא ה-AI בזום הם מוטמעים בתוך השירותים של זום ויכולים לעזור המון, גם לסטודנטים עצמם וגם למרצים עצמם. קצת לגבי תרגום ותמלול עם זום, אני יודע שהייתה ממש לפני זה הרצאה לגבי הנושא הזה, אז לזום יש למעשה יכולות תרגום ותמלול מובנה בתוך הכלים שמבצעים פגישות, והן ניתנות למעשה בזמן אמת ומסייעות להתגבר על מחסום השפה בהרצאות ובכנסים בינלאומיים, מבלי לאבד מידע חיוני. זה מאוד מאוד עוזר בתחום של סטודנטים שדוברים רק רוסית או רק ערבית, או מעדיפים לקרוא יותר נכון את התמלול בשפות הללו. זה יכול לקרות למעשה בזמן אמת, כאשר המרצה מעביר הרצאה בעברית, אבל סטודנט שמעדיף לקרוא בערבית את ההרצאה, הוא למעשה פשוט יכול להפעיל את התמלול ולקרוא בשפה שהוא בוחר את התמלול של השיחה, של הפגישה למעשה, של ההרצאה. ובזכות יכולות ה-AI והממשק הנגיש מתקבל תקציר מדויק של הדיון האקדמי, אשר חוסך את הצורך בסיכום ידני במהלך ההרצאה. עוד, שוב פעם, הכלי הזה של הנוחות, גם מהצד של הסטודנטים, הם לא צריכים כל הזמן לרשום, הם פשוט יכולים לקבל את התקציר או את התמלום של ההרצאה בסיום ההרצאה. קצת לגבי זום איבנטס, זום איבנטס זה למעשה כלי אידיאלי לימי עיון ולימים פתוחים. המון המון מוסדות חינוך כל שנה עושים איזשהו יום פתוח, כאשר מזמינים סטודנטים שחושבים להירשם לאותו מוסד אקדמי, להגיע אליהם ולמעשה לעבור בין הדוכנים השונים והרצאות שונות. אז זום למעשה מאפשרת לעשות את זה בעולם הווירטואלי, כאשר הסטודנט שכן מעוניין להגיע לאירוע הזה לא יכול מסיבות כאלה ואחרות, בין אם זה מרחק או מצב ביטחוני, לא מי יודע מה, כמו שיש בתקופתנו. אז זום איבנטס למעשה מספקת פלטפורמה וידאו אמינה, חוויה מוכרת ונגישה למשתמשי זום, פיצ'רים אינטראקטיביים שמבטיחים השתתפות יחוש ומעורבים, וכמובן עלות נגישה וצפויה מראש, כך שאין איזשהם הפתעות. קצת לגבי האירועים והימים הפתוחים וימי העיון והחוויות שלמעשה חווים בזום, אז יש חוויית אירוע משודרגת, הצגת תכנים מהלובי, המאפשרת למשתתפים לבחור איזה סשן מעניין אותם, ואז למעשה להיכנס לאותו סשן ולשמוע את ההרצאה של הפרופסור באותו סשן. אפשרות ליצירת קשר בין המשתתפים, ניתן לאפשר למשתתפים ליצור קשר ולהתחבר בינם לבין עצמם באמצעות צ'אט, אישה או שיחה, כנ"ל גם מול המרצה עצמו. זאת אומרת, אם לתלמיד עצמו ששוקל להירשם לאוניברסיטה יש איזה שהם שאלות, הוא יוכל למעשה לתקשר מול המרצים ומול מנהל הפקולטה בזמן אמת. ומגוון כלי מעקב וניתוח כמובן, הפלטפורמה מעניקה סטטיסטיקות, אינטגרציות, ומאפשרת לארגון המשך מעקב אחר הנרשמים. אירוע בהתאמה אישית, ניתן למעשה לנהל את ההרשמה, המיתוג והתראות האימייל כך שיתאימו למוסד האקדמי. חוויה אינטראקטיבית, קל להוסיף עניין לכל סשן באמצעות תגובות, סקרים, מבחנים בזמן אמת ועוד. ניהול מרוכז ממקום אחד, hub, זאת אומרת, כמו hub, באנגלית אני לא יודע בדיוק מה המילה בעברית,
אחד שממנו למעשה ניתן לנהל את האירוע לפי הקהלים או הנושאים, להאיץ את התהליך ההרשמה ולנהל את התכנים. איך זה בפועל עובד? אני למעשה נכנס להאב הזה, אני כבן אדם שחושב אולי להירשם וללמוד במוסד האקדמי, אני נכנס להאב, בהאב הזה יש לי כמו לוח זמנים, אני רואה שבשעה 10 יש שלוש הרצאות שמתקיימות לצורך הדוגמה בו זמנית, אחד בתחום פיזיקה, שני בתחום מתמטיקה, והשלישי בתחום הנדסת חשמל, אני פשוט בוחר לאיזה הרצאה הייתי רוצה להיכנס, שומע כמה דקות, יוצא מהרצאה ונכנס להרצאה אחרת, הכל למעשה מתבצע באמצעות האב אחד, באמצעות ממשק אחד, כך שאין צורך בכישורים שונים לפגישות שונות שמתקיימות בזמנים שונים. זה היתרון המהותי בנושא של האיבנט. דברים נוספים שהמון המון מוסדות חינוך רוצים ומעניינים אותם, לזום יש כלי שנקרא זום סקדג'ולר, זה כלי נגיש לניהול שעות קבלה למרצים, באמצעות הזום סקדג'ולר ניתן להציג את הלוז של הסגל האקדמי, ולשריין מפגשים אישיים על פי זמינותם, בדרך כלל זה שעות קבלה, כך שאם מרצה או מתרגל רוצה להקצות נניח 3 שעות קבלה במהלך השבוע, כאשר הוא מקצה 10 דקות לכל תלמיד, כל תלמיד פשוט רואה את היומן של אותו מרצה או של אותו מתרגל, ופשוט משריין לעצמו את הפגישה, את 10 דקות בזמן שנוח לו לפי הזמינות של המרצה. ניתן לשריין מועדים באופן חד פעמי או מועדים גבוהים, נניח פעם בשבוע או פעם בחודש או פעם ביום, לא משנה. הקביעת פגישה יכולה להתבצע אחד על אחד, זאת אומרת תלמיד מול המתרגל או קבוצה של תלמידים מול מתרגל. שליחת הזמנה מבוצעת מיידית בהתאמה אישית, זאת אומרת ברגע שאני קובע את הזמן שנוח לי כתלמיד להיפגש עם המרצה, אוטומטית גם המרצה וגם התלמיד למעשה מקבל את הזימון לפגישה. וכמובן שהמרצה מקבל מידע על המשתתפים בפגישה, זאת אומרת מי זה הבן אדם, על איזה הרצאה הוא מדבר או על איזה נושא הוא רוצה לדבר, כי יש כל מיני נתונים שניתן לבקש מהתלמיד שימלא כאשר הוא קובע את הפגישה. לזום יש כלי מעניין מאוד שבדרך כלל צוותי IT אוהבים, זה נקרא זום קליפס, זו דרך נגישה להעביר מידע באמצעות וידאו, שיתוף תכנים יעיל, צוותי IT והסגל האקדמי יכולים לעזר בזום קליפס על מנת לצלם ולשלוח קטעי וידאו קצרים לצפייה בכל מועד ולתקשר בצורה יעילה מבלי לערוך מפגשים ארוכים. הדרכות צעד אחר צעד באמצעות וידאו מאפשרות להציג בעיה ואת הפתרון תוך כמה דקות. זה לגבי הזום קליפס. לגבי סיכום, למה זום היא הבחירה הטובה ביותר לאקדמיה? קודם כל, פלטפורמה מאוד מאוד פשוטה לתפעול ולניהול, יש סקלביליות, כל ארגון וכל מוסד בוחר באיזה כלים הוא רוצה לאפשר לתלמידים ולמרצים להשתמש, זה כלי מאוד מאוד חדשני, כל הזמן נוספים המון המון דברים והמון המון אינטגרציות, קיימים כלים ואינטגרציות למפתחים על מנת להתאים את השירות ברמה אישית, וכמובן שזה כלי מאוד מאוד מובטח, על פי כל הפרמטרים שגם האמריקאים וגם האירופאים וכמובן גם בישראל. שאלות? אני כאן. קודם כל תודה רבה. אני רק רוצה אולי מילה על זום, אנחנו כמובן כולם מכירים את זום וזה לא חדש, שימוש בזום נמצא כמעט בכל המוסדות. היה חשוב לנו להביא את החידושים את הדברים שיכולים להקל או לקחת בחלק מהמקרים את הלמידה ברמה אחת נוספת, גם לשפר את הנושא של הכיתות ההיברידיות שמוסדות מתמודדים איתם, וגם לשפר את כל הנושא של AI ותמלול, שהוא נושא תמלול, הוא נושא ששוב מלווה את כולנו ומתמודדים עם זה, ולכן המפגש הזה, או בעצם מה שראינו פה, זה בעיקר את הנושאים שהם הרובד הנוסף מעל הפעילות השוטפת של זום, וכמובן יש להם נושאים נוספים, אבל זה גם אני מאמין שלאט לאט הפיתוחים האלה יצאו. אז אנחנו הוזינו את השלושה האלו וביקשנו שיציגו אותם, ולכן המפגש הוא ככה סוגר את ה... אנחנו סוגרים את המפגש הזה בחידושים בזום.
אם אין שאלות לג'קי ולצוות של זום, אז תודה רבה. אני רוצה כן לנצל את הכמה דקות האלו ככה לפתוח את זה גם לשאלות שלכם לגבי הסל באופן כללי, גם לכיוונים שאתם חושבים שאולי נכון לקחת את זה, וגם לכלים וטכנולוגיות נוספות שהייתם רוצים ואתם חושבים שנכון יהיה לשלב בסל. שוב, לא דיון ארוך, נעשה את זה בכמה דקות, ככה באמת לקחת את האינפוטים מכם, אז פשוט או להרים אצבע או לפתוח מיקרופון ולהגיד אחד מה דעתכם, איזה כלים מעניינים אתכם, וכמובן מה הייתם רוצים שהיינו, מה הייתם רוצים להרחיב בפעילות של הסל, או בכלל בנושא של טכנולוגיות שמיטל עוסקת בו. מי רוצה להוסיף איזה מילה או משפט או משהו בנושא? אוקיי, אני רואה שפחות, נהל פה פחות, אנחנו מקבלים פחות אינפוטים, ואין כרגע מישהו שמתנדב להציע נושאים ורעיונות. אנחנו שולחים שאלון ממש בדקות הקרובות לכל אחד מכם, שגם יכלול את השאלות האלו. נשמח אם, נשמח אם תענו עליו ותיתנו איזשהו משור, גם לנושאים שראינו וגם לגבי נושאים עתידיים ונושאים וטכנולוגיות נוספות שתרצו שנשלב. אני רוצה להודות לכל הדוברים, לנציגי חברת Monday, בעצם To Do, לדלית, לאנסטסיה מאוניברסיטת תל אביב שהציגה לנו את הניסיון שלה, לאשר ועדי מסמית, ולג'קי ולכל הצוות, אוליביה כמובן וטלי מנאוטק, זום, וכמובן לצוות מיטל, לענת, עדי, עידית שנמצאות פה איתנו והובילו את המפגש הזה, וכמובן לכל שאלה ונושא שעולה לכם בתקופה, עולה, כל נושא שעולה אתם מוזמנים לפנות כמובן לענת ולכל אחד מהצוות, ותודה רבה על ההשתתפות ועל הזמן. אתם מוזמנים כמובן לקדם את הסל ולהשתמש בכלים שנמצאים שם, אנחנו פה לסייע לכם. אז תודה ושנה טובה למי שלא נראה אותה עד אז, וימים טובים שיבואו על כולנו. תודה רבה, אלי. נהי טוב. תודה רבה.